אוקיי, אז עכשיו שאנחנו רשמית מתחילים, והחיתוך היה פה, אז עכשיו הראשון לפליים רול, אם אני לא טועה, כולם אמרו מה הם רוצים לעשות כהכנות לזה. אני מיד פותח את הפתקים שלי. וכל מי שרצה להכין משהו, הכין משהו. לי יש נקודה בארקנה, ונקודה בדיפלומטיה, ונקודה בכאוס. אוקיי. תמיד יש נקודה בכאוס. חשוב מאוד תמיד לשמור את נקודה בכאוס. Always hold one chaos. לי יש את ההפך, לי יש לחוק. נקודה אחת. אוקיי. אז עכשיו, עכשיו ראשון לפליים רול. הגלה היא מתחילה אחר הצהריים. מה אתם עושים? טוב. כאילו, שיר צריכה להתכונן עם איזה אציל, אז... אולי כדאי שלפני שנתפזר נחליט מה אנחנו עושים, כי הערב זה הערב, ועדיין אני לא חושב שיש לנו איזושהי תוכנית מסודרת. למה אין לנו תוכנית? אוקיי, אז מה התוכנית? שיר נכנסת עם הבחור שלה. אתם... שניכם נכנסים... ביחד. מידנייט כחיית מפת. מידנייט עושה מידנייט. אני נכנס... לא, לא, מידנייט צריכה לעשות מידנייט אחר כך. לא לפני שנכנסים. מידנייט היא מידנייט. אני נכנס לתוך הבור. מידנייט שואבת אותי. אתם שניכם נכנסים עם מידנייט. מידנייט יוצאת אחר כך חוצה, אני יוצא עם הזה, ואנחנו מתחילים את הסיבוב שלה. ומידנייט אפילו יכולה לעשות מנוחה קצרה אחרי שהיא הופכת לנחש, כי יש לנו את הקסדות של הנשימה. בול. רגע, התוכנית שאמרת כרגע זה רק איך אנחנו נכנסים למקום. כשאנחנו בתוך המקום, יש לנו מידנייט למקרה חירום. רגע, אני מתאר לעצמי, כנראה בסרט מבוכים את דרקונים, האם מישהו תיאר תוכנית כזאת שתלויה ב... אני אכנס למימד קטן מקביל בזמן שדרויד עושה מלד אינטו סלף לחפץ שמגדיר את הקשר הזה בין המימד שלנו למימד המקביל הזה, ובזה תלויה התוכנית, ובזה תלויה הקיום שלי בפנים. כן. אני טועה איך זה יתפרש וזה קרב אנשים עם טיפה יותר הישרדות עצמית. אוקיי, בגדול התוכנית היא כזו, יש לנו אבריל ורגנר לעשות, אז זה גם מה, אנחנו רק אנשים נורמליים פה, שיר להבטיח עד, בידנייט למקרה חירום, ואברוס לחיפוש ומציאה. אני רק רוצה לציין דבר אחד חשוב, אוקיי? אנחנו ליטרלי נכנסים בדלת הכניסה הראשית. ואברוס, אתה צריך לבטל את את הפורבידנס, או שאני אבטל אותו לפני שאני מתחילה להשתגר. אני יכול לעשות את זה, לא ידעו שאני מטילה לחש. אני בעד שתעשי את זה כי... אבל אני אחכה לשיגור, אני לא עושה את זה על ההתחלה. בואו, אנחנו לא רוצים לזה. ורן, שאנשים משחקים כל כך הרבה זמן D&D, הם מגיעים לשלב הזה, שככה הם פורצים למקומות, אוקיי? ערן, יש את האנשים שאומרים לך, אני אקחתי בג אוף הולינג מיניאטורי בחץ, ופורטבל אול בקצה, נראה אותו על קיר, הקיר ייעלם ואז נעבור דרך החור. אני גם אזכיר לכם את מה ששמרתם מהלימודי נימוסים, לא לשכוח את זה, וגם לשיר יש חמש התקדמות עם האציל שלה. את זה לא כתבתי. לי יש אחד על הלימוד של המקום, נכון? ואחד על... היה עוד משהו. לא, השקעתי רק יומיים נראה לי. יומיים בלימוד המקום, למקרה שאני אצטרך כזה... אז יש לך שניים לשם. אז יש לי שניים, אבל אחד לא הצלחתי ואחד הצלחתי. הבנתי. טוב, לשיר יש אחד לחוק, למצב חוקי, אחד למצב חברתי או אתי, את החמש להציל ואת השלוש של הנימוסים. אני מזכיר לכם שיש לכם גם את התוכניות, אם אתם רוצים להשתמש בהם לעשות משהו, ואם יש לכם, שאלות על משהו שאמור להיות ברור בתוכניות, תשאלו. למידנייט יש רשימה, אוקיי? היא פורסת על השולחן על הבוקר, כתוב אחד. תוכנית מספר אחד. את כל הזה, תוכנית מספר 2, אם זה משתנה. לא ברונטו. תוכנית מספר 3, רואים
להפיל ברונדויק על הבית. גם לא שלוש. זה לא שלוש, פרמינה, הצגרנו שזה תוכנית שבע לפחות. אנחנו לא נגיע לשם, נכון? אנחנו נצליח בתוכנית אחת. אם לא בתוכנית שתיים, או שלוש. מוכנת את הברונטו, ואז היא כותבת שם. תוכנית מפר שלוש, להציב את המקום בחולדות. באופן מצחיק, זה תוכנית יותר סבירה מתוכנית הברונטו. זה עדיף. אוקיי. אני עשיתי רק שתי תוכניות. את זוכרת שאני צריך שתטילי עליי לפני שאנחנו נכנסים אינביזביליטי. לכמה זמן הוא? שעה. אז זה לא עובד במכניקה. למה לא? כי אני הולך לשים אותך בתיק, להתאפך, להסתרק, לנוח, ואז להפוך לסנאי. הבנתי, ואז את רוצה זה. חשבתי שאת תופכת אותי תוך כדי שאת תופכת לחתול או משהו. את רוצה להפוך לחיה יותר קטנה. לא, מה שהיא יכולה לעשות זה להוציא, היא צריכה להוציא אותך, אז רק כשהיא מוציאה אותך היא צריכה להטיע לך אינביזיביליטי, כי גם ככה צריכה למצוא מקום לפתוח בבור. אז okay. ואז זה מסתדר. אוקיי. ואז בטבעת יש אינביזיביליטי, זה עוצמה שנייה או שלישית? שתיים, אוקיי. ומה עוד אנחנו רוצים? אתם כאן נטלת את זה עוצמה שלישית. עוצמה שלישית הייתי שם דיספל מג'יק? דיספל או קאונטר? מה אתה מעדיף? דיספל. סבבה. אתה יכול לעשות קאונטר בתוך הספל סטורי? זו שאלה... זה עניין מוזר. כי אתה משתמש באקשן כדי להטיל. לא? אבל... לא, רגע, בוא נקרא את זה. הספל סטורי משתמש ב... באותה זמן, לא, זה משתמש באותו זמן. זה לא רק אקשן. באותו זמן? אני לא זוכר את זה באמת. כן, אני השתמשתי בזה עם הנזיר שלי עם שילד. אתה זוכר, אילם? נכון. זהו, כי העניין הוא... אני נותן את הבת חמש שילד. זהו, כי העניין הוא שבשביל להטיל שילד, you do it as a reaction to something. אתה לא יכול להטיל... הוא משתמש בספל באותו תזמון של הלחש. שזה קצת מוזר, אבל... זהו, אז הייתי אומר... אתה יודע מה? אם... לא, לא, זה מוזר מדי, אני חושב ש... האם תוקפים אותך? כן, זהו, אני חושב, אני חייבתי, אם אתה מנסה לעשות זה ואז מישהו מרביס לך בזמן זה מטיל שילד תוך הטבעת, לא, זה גם מטומטם מדי. לא, אתה לא מטיל... אתה צריך להגיד לשיר כזה, שיר, תרביצי לי, פום, תרביצי לי שיר. לא, זה מטומטם. לא, לא, ערן, חלק מההגדרה של החפץ, אין לי קריצ'ר כן, קאסט אסטל, of pierce for 5 level into the ring by touching the ring as the spell is cast. מאוד פשוט. זה אומר שאתה לא חייב להיות... פשוט אומר לך, תמסור לי כדור, אוקיי, שילד. אומר לך, תעשה פה קצת אורות. טוב, אני אוותר על זה, אני אוותר על זה מטעמי rule of cool. לא יודע, כן, אוקיי, שיהיה. שזה לא קצת... אז ככה, מינה מסתרקת, מסתפרת, לובשת את הסמלה שלה, ומחכה שאבא רוסי יהיה מוכן. ברגע שאבא רוסי יהיה מוכן, הוא תיתן לו להיכנס לפוטבול הול, תקפל את הפוטבול הול, תהפוך לסנאי ותלך לישון צהריים. רגע אחד, אז לפני שאנחנו הולכים לשאול פעם אחת אחרונה בשביל העצבים שלי, אוקיי, אני מסרטט לכם כאילו ריבוע כזה על ה... כאילו לוקח כולם... רגע, בשביל לעשות את זה, אז אברוס צריך מתקן נשימה. יש לנו את הברידינג בבלס. יש לנו שישה, אוקיי. עבדנו על זה. עלינו שישה ברידינג בבלס, אירן. אני מתאר להסביר ככה את אברוס הפנים עם הברידינג בבלס כזה, ואז בשלב... מה שאני רואה את אברוס זה כזה, פה הולך להיות סוף שבוע מעניין. לא, מה, אברוס יושב שם, תיק לחשים. אברוס שם את הבאבל, פותח ספר, פותח עוד ספר, ומתחיל ללמוד שלוש שעות להיות שם. ואז אני אומר שיש איזשהו שלב שהוא עושה כזה, 5, 4, 3, 2, 1. אוקיי, אז רגע, לפני שאנחנו עושים את זה, בואו רק נעבור עוד פעם אחת לתוכנית, אני פורס כזה קלף. אוקיי, כאן זה הבית, הנה, אני אפילו אצייר את זה ברול 20.
סליחה, לא ברור 20, ב... יש לנו מפה של הבית, אתה יודע. כן. כן, אבל אפשר לצייר עליה. למה לא? אפשר? אני חושב שדיאמים זה מה שהם עושים, הם עשיזים מיניאטורות, מציירים על המפות האלה, אפשר לעשות את זה. ערן, אכפת לך שלזרוק את המפה בתור טוקן שנצייר עליה? לזרוק את המפה בתור טוקן לצייר עליה. כן. זה של הקלסנסלפלן. בוא נראה איך אנחנו עושים את זה. אני חושב שאני יכול לזרוק את זה פה בצד, נזיז רגע את הדמות הבלתי נראית של קיירו. גיים אבל בפאוז, אז אני לא... נכון, תן לי רגע. עדיין אפשר. עדיין אפשר לצייר דברים. גניב. אנחנו נכנסים... רגע. איפה זה? אנחנו נכנסים מפה. קיירו, אתה הולך לשם. שירה, את הולכת לשם. רגע, אי אפשר לצייר על זה כרגע, כי זה עדיין לא... אני יודע, אני צוחק. לא, אני אומר לרן. שנייה. אני צריך... או, הנה. זה בלגן עשית. זה פה. ואז... דרוינג טול אמור להיות לכם מספיק בשביל זה. כן. כן. אוי, מגניב. אז הכניסה היא למעשה... מבנה השמאלי, למטה. אוקיי, שנייה. זה קומת קרקע. תני לי נשים את זה בצד. רגע. לא. פה זה הכניסה הראשית. פה זה הכניסה של האורווה. אוקיי, האורווה אני רואה... זה נראה שאפשר להיכנס למבנה גם דרך האורווה. זה אירוע... מסיבה, אתה נכנס בכניסה הראשית, מישהו לוקח את הגלה לאורווה. אתה לא מגיע מהאורווה לשם. האורווה היא פרטית. אתם יכולים לראות לפי הסדר גודל שלה, היא מסוגלת להכיל מספר סוסים ואולי הגלה אחת. אוקיי, אבל... זה לא חניית התקרקעי. ערן, תקן אותי אם אני טועה, אבל זה נראה שדרך האורווה יש מכאן דלתות שאפשר לעבור דרכם עד שאתה נכנס לתוך האחוזה עצמה. כן, אתה יכול לעשות מין... דבר, איפה הפוליגון שלי, דבר כזה או כזה, אם אתה ממש עושה. אבל אתה לא תעשה את זה. הסייס לוקח את הגלה, מוריד אותך בכניסה למבנה, והוא זז משם. אנחנו פשוט נכנסים מפה, ומרוצים שאברוס ילך מפה לדלת הזו ולבדוק. אוקיי, אבל אוקיי, נכנסנו בפנים, כולנו נפגשנו כאן. מה הצעד הבא? הצעד הבא זה to mingle a little bit, שלא יחשדו בך. יש מסיבה. ואנחנו מחכים לנוט המנטלי מהאברוס של go, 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 go. אוקיי, ברגע שהוא מביא... קודם כל, מתי... אבל הוא לא יכול לשלוח לכם... הוא יכול לעשות את זה בתור לחש רגיל ולהטיל את זה עם אקשן, לא? כמה זמן זה לוקח בתור לחש רגיל? אני אגיד לך, אין שום בעיה. אני אוהב את המוזיקת מתח הזאת שיש כרגע. זה התכנון, עכשיו, זה הרגע. כן. Casting time action plus 10 minutes? 10 minutes זה בגלל שזה ריטואל. כן. עוד 10 דקות, אז זה action. אז זה action. כן, אז לפני שאתה נהיה בלתי נראה, אפשר כזה, לא יודע, ללכת לשירותים בצורה מפתיעה בתזמון, ואז אנחנו נהיה שם כשמידנייט תפתח את הבור, וכולם יכולים לדבר. אוקיי, אנחנו מחכים להוראה מנטלית, כולנו מגיעים. רגע, רגע, רגע. אנחנו נכנסים במבוא, אוקיי? כנראה החדר הזה, לצייר את זה. אנחנו ניכנס מפה, כנראה החדר הזה... והחדר הזה יהיו איפה שהאירועים יהיו. חשבתי שזה יהיה כאן. אין פה אולם מאוד מאוד גדול, לא נראה לי שזה, זה לא בחצר. ערן, כל הקטע הזה שעשיתי עכשיו את העיגול האדום, זה לא, זה אזור בתוך הבית, לא? לא ראיתי את העיגול האדום, כי אני רגע הסתכלתי על משהו אחר, אבל אני אחזור, כן? מה? כן. כן, מה עם זה? האזור הזה הוא לא בתוך הבית, זה סתם החוץ? זה הגראונדס. אוקיי, זה אדמה, אוקיי. יש לך פה שלושה מבנים שונים, שביחד מחוברים והם
מכילים גם את החומה. ככל הנראה פה זה יהיה מין רספשן כזה, והאלה פה למעלה יהיו מין אזור של הנשף עצמו. ברגע שנגיע לחדר המדרגות, אבריל יכולה להצמד לדלת, אני יכולה כסנאי לצאת לה מהכיס, לנסות לעבור מתחת לדלת, כי אני ייצור טייני, וברגע שעברתי מתחת לדלת, לשחרר את אברוס, ולחזור למסיבה, כאילו לא קרה כלום. אוקיי, אז עכשיו כולנו כאן. בגדול, אם אברוס מוצא מקום להסתתר שם בפנים, אנחנו לא חייבים באמת את הקשר המנטלי. אפשר לטפל בזה באמצעות, הוא יכול להסתדר עם מסאג' או עם סנדינג במקום. אוקיי. יש לי סנדינג, מסאג' יש לי גם. רגע, אני לא רואה את אלה מחוברת, את רואה את מה הם מדברים בכלל? לא, אני לא מצליחה להתחבר. שמישהו ישלח לכתובת מחדש? שלחתי לה. למ? שלחתי לה אבל. זה לא הכתובת, זה האינטרנט שלי. זו בעיה יותר קשה. הם חוסמים את האתר כנראה. וואט, זה ממש מוזר. תנסי להתחבר רגע לזה בלי הסלאש, כאילו בלי ה... Please don't show streams, it's ruining my overlay. אז... תפתל את השאר סטרים, יואל. אז זהו, אז אלה לא. טוב, אלה את לא נכללת. את לא משחקת איתנו. טוב. וואלה. יאללה. טוב. האם יש לך מחשב לוח? אייפד. אז אולי, אז יש תמיכה בזה, אולי אני אנסה לארגן את זה. פעם הבא. זאת אומרת, חסמו לך את הגישה לאתר פשוט, כן? האינטרנט של המעונות לא מאפשרים לי כנראה להתחבר לאתר. האינטרנט של הטלפון לא טוב כל כך כי אין פה קליטה, אז אני מתחברת מהטאבלט לאינטרנט של הטלפון ומנסה עכשיו להתחבר לאתר, ודרך המחשב אני מדברת איתכם. אוקיי. אני ממליץ לך לנסות להשתמש ב-VPN פעם הבאה. אני ממליצה לעצמי לעבור לגור במרכז העיר. אולי גם רעיון טוב. אם היא תשתמש בדפדפן תור, יכול להיות שזה יעבוד? כי הוא משתמש ב... יכול להיות, ה-VPN פשוט יפתור את זה וזה יותר תחתה. כן, VPN או משהו. anyway, זהו, ציפיתי מכם... ציפיתי מכם לשאלות כמו, באמת, איפה הדלת הכניסה? איפה הנקודה שבה מידה נכנסה קודם, וכן הלאה וכן הלאה. לא, האמת היא שגם היה לנו תוכנית שמינה תיכנס מהערובה, אבל אני מניח שאנחנו סונחים את זה. נראה, אם מישהו קולט שלאבריל יש פט ולא נותנים לאבריל לתקן, אז מידה תיכנס בתור פט בתוך ערובה ותגיד להם, פאק יו, I'm ending! It's my emotional support for the house. כל מה שמידה צריכה לעשות זה לראות כמו שואל ולשבת על צוואר של מישהו כמו צעיף בלי לזוז. אוקיי, בואו נמשיך הלאה, כולנו הצלחנו למצוא את דרכנו להיכנס פנימה. כולנו בפנים, מה אנחנו עושים מכאן? אני מכניס את אברוס מתחת לדלת שמתחת למדרגות. אוקיי, ומה הוא יעשה שם? הוא הולך וחוקר את מה שהוא רוצה לחקור. עד שהוא מביא לנו את הנוט של תנו, תביאו לי את החוקרים. תזכור שאנחנו אמורים לפגוש גם את זאתי שם, אז אברוס כאילו יחקור את האזור סלאש... הבנתי, אז אתה רוצה לחקור את האזור, למצוא איך מגיעים לכספת עצמה. ומידי צריכה איפשהו גם לס... תפסה לי את האזור, כן. כן. אני לא אפתח את הכספת כי אני לא מוכשר לפתוח כספות. אוקיי, אחרי זה אתם רוצים שאני אביא את החוקרים, אני אוכל להישבע להם שקיבלתי את החיזיון על הרכוש הגנוב שנמצא כאן? מה שתגיד. העניין הוא, יש סיבה ששיר לוקחת אציל, ויש לנו אנשי קשר מהמשמר שם שנאמר לנו שנקבל את השמות שלהם. על ידי סילברהנד, אז אני מניח שאירן יגיד לנו מה השמות שלהם כשזה יהיה רלוונטי. כן, הם אמרו לכם שהגרנד, למשמר של ווטרדיפ יש שלושה סוג של ראשים, אין מפכ"ל כללי, יש את הגרנד סיבילר שהוא אחראי על פחות או יותר על הסיביל דפנס ועל הסדר, יש את המייד סיבילר שהוא אחראי על רישום מטיל הלחשים ולוודא שהכל תחת שליטה ועל האגודת מטיל הלחשים,
ושאתה סיניור ארמס מאסטר שהוא אחראי על על המשמר החיצוני, על ההגנה החיצונית, על הגריפונים ועל ציוד בדרך כלל. ושהגרנד סיבילר כנראה יגיע, המייד סיבילר כנראה יגיע, ואל תצפו שהסיניור ארמס מאסטר יגיע. אוקיי. בכל מקרה, ברגע שנמצא את ההוכחות שאנחנו צריכים, יש לי גם לחס אנדינג מוכן אם נרצה לשלוח הודעות למישהו. אז נוכל להשתמש בך בשביל לתקשר עם אברוס. אנחנו יודעים שיש לו שעה של בלתי נראות וזה, אז אחרי שעה לשלוח לו סנדינג ולשאול אותו לעדכון זה רעיון טוב. אני יכול לעשות את זה. אנחנו צריכים לקבוע מידנייט איזשהו תא שירותים וזמן מתי שהיא תביא לנו את הציוד שהיא מבריחה לנו. אוקיי. כשאתה נכנס לפורטבול הול אתה מוצא מטאטא. אחד מהמטאטים המעופפים. עוד מטאטא. נייס. זה לא עוד מטאטא, זה המטאטא שלך. הנה אם תלווה את המטאטא של שיר וסמטאטא. המטאטא של שיר או מטאטא המסק. היא פשוט, היא לא יכולה להטיל ברונטו ולהישאר פליינג, היא צריכה להחזיר, לעוף על משהו תוך כדי שהיא מטילה ברונטוים. אז עכשיו, אז היא גנבה את המטאטה של שיר, שהוא בכלל המטאטה של אבריל, אבל שיר יכול להשתמש בזה כדי לומר לא, זה המטאטה שלי, מידנה היא אמרה לי. יו. אוקיי. ואף אחד לא יאמין לזה, כי זו מידנה. טוב, אז נשמע שיש לנו את הכל די מוכן, צריכים איזושהי מילת קוד למקרה שעניינים משתבשים או... שיר כדור אש! טוב, אז אנחנו נקבע עם מידנייט אחרי עשר, אחרי בין חמש דקות לרבע שעה ללכת לשירותים, ואז אפשר ללכת שאבריל ושיר הולכות לקחת אחרי חמש דקות, ואחרי עשר דקות מרגע הכניסה, רגנר ילך לקחת את הציוד שלו. שוב. טוב, מינייט, את לוקחת את התיק שלי ותביא לי אותו אחרי זה. חסר לך שאני מוצא שם עוד... למישהו יש דיסקייס כלשהו? אברון יש דיסקייס סלף, הוא מתכנן להטיל את זה על עצמו לפני שהוא נכנס גם. אם מוותרים על הקאונטר ספל אפשר לשים את זה בטבעת עם לחשים אחרים. אני לא אוהב את הרעיון של ללכת בשריון. זה הופך אותי מ-22 ל-12. במקום הדיספל מג'יק אני אשים דיסקייז סלף. איזה לבל זה? אחד? ושני שילדים כי למה לא? מידיאן מסודרת, מסורקת וזה עושה לאברוס. קדימה, קדימה, קדימה. את התיק. קח את הספרים שלך ו... כן, כן. תראה אותו כזה. תראה אותו מוציא דברים מהתיק. אני צריך את זה, ואני צריך את זה. אני צריך את זה. לא, אני צריך, כן, אני צריך את זה. רגנר ישים את השריון שלו בפורטבול הול. אתה לא תוכל ללבוש את השריון שלך גם אם תרצה. זה רבע שעה ללבוש אותו. יפ. בסדר, הוא בגלל. כן, כך מגן. שור, הוא שם רק את השריון אבל בפורטבול הול שיהיה in reach just in case. אוקיי. שלא יגנבו לו. שיר מניחה שם את המגן, את זה כבר אמרתי מזמן. כן. שאר הנשקים יש סדרה דרכים להסתיר. כי היא לא יכולה להיפטר מהם, כי אז היא תמות. כן, רגנר ישים גם את המגן שלו שם בפורטבול הול. אוקיי. אבריל, אל תשכחי שצריך להגיע סייס ולהכין את העגלה שעה לפני. היא מסתכלת לשיר. שיר, מה את עושה פה? את מאחרת. גו! לא, אני עדיין לא אמרתי לו שאני מגיע עוד שעה. טוב, אז בינתיים... אם ככה בינתיים אני אמשיך לעבוד על ה... יש עוד זמן עד הערב, אז אני בינתיים אמשיך לעבוד על ה... זה בצהריים, לא? רובוט... זה בצהריים? מתי זה? זה מתחיל אחר הצהריים. אחר הצהריים. ואתם יודעים שזה אמורה להיות מסיבה שאמורה להימשך עד הלילה. כן.
מינה ניגשת לאבריל ואומרת, אל תשכחי להגיד לו להתקלח לפני. להתגלח. להתקלח. להתקלח, יש משהו שקרה. אם בנישמנט ישאיר את מידנייט לנצח במישור שלה. סיגמון קושם, you can check. כן, בוא נבדוק את זה. זה אנומליה. You can't, you don't know. אם היא נוצרה במישור הזה, ככל הנראה היא יכולה להיחשב כנייטיב למישור הזה, אז... למרות ש... אבל המקור שלה הגיע מ... אם אתה ממש רוצה... אם אתה רוצה, אני יכול... פאנישמנט והוא באמת יחזור הביתה. אם אתה רוצה, אני מכירה כמה פילוסופים טובים, אני אגיד להם, אני אפנה אותך אליהם, אני לא כל כך טובה בעניין, אבל אני מכירה נפלאים. למה שאת תכירי פילוסופים? אני הגעתי לכאן עם קבוצה של קוסמים. בסדר, קוסמים, אבל... קוסמים הם לא פילוסופים. לא בהכרח. לא, אחד מהם עשה בזה תואר. הוא החליט, הוא תמיד רצה להיות פילוסוף, אבל הוא גילה שיש לו כישרון לקסם, אז הוא שילב ביניהם. איפה הוא עשה? הוא דאבל מידיה. הוא עשה בחשכיון. חשכיון, רגע, טוב, למרות שהם מתמחים יותר במדעים המדויקים, כמו פיירבול. הוא שילב עם זה עם קסם, אמרתי, נו. לא, לא, חבר'ה, הוא דאבל מייג'ר, כי הוא מייג'ר, מייג'. לא, הוא לא היה חייל. אתה רואה, כשאתם מתחברים לשידור שלנו, אתם מקבלים דברים על איכות. תוכן איכותי במיוחד. אני זה עובר. טוב, אז שיר תטיל את הקונסייב שלה אחרי הלילה של מנוחה. או לא מנוחה. אתה לא יודע מי אתה שואל. אולי לא שווה להיות גסיאס פורם, אני לא צריך לעבור. יש, זה מעל 10. אוקיי. אז אני מניח, רב, אני מניח זה מתחיל כזה ב-2-3? כן, משהו כזה. אז נגיד 2. באחד מידנייט שומש לאבוס להיכנס לתא, לוקחת את הציוד, הופכת לסנאי סוכר והולכת לישון. מתארגנת. עוד 26. רגע נראה עוברת... אתה שיר, אתה, לא, אתה ושיר המשוריינים היחידים, נכון? אל מי אתה מדבר? אתה, רייליון. רגע נראה ושיר הם... עכשיו אני גרייטון, בגלל זה אני שנייה מתבלבלתי. צודק, צודק, אני אשנה את זה. אני לא בדיוק משוריין, אני מגיע לשם בלי שריון, או מגן. המצב הרגיל, כן, זה למה ביקשתי ממנו שלפני שנכנסים הוא יתאיר עליו את המגן, אולי את המגן המוזר שלו. יש לך דקס? זה עדיין יותר מכלום. האמת היא שכן, אתה רוצה שאני אטיל עליך מייג' ארמור? אני אתן לך 12. יש לי כבר 12. יש לך 12 AC? כן. איך? הוא מגן? רגע, אני צריך להוריד את המגן, צודק. זהו. מייג' ארמור זה לא 13? יש לו מינוס אחד. אני אף פעם לא הייתי אמור להוריד את השריון לפני זה. גמדים, הוא גמד שנולד עם שריון. תחליף חלקים כשהם נהיו קטנים מדי. אתה מוריד את השריון וזה כמו שאתה מרים את האנשים האלה של מטר, של 180 קילו מהמיטה, השריון דבוק לאור כזה. אני יותר חושב על זה שאני גם משחק עכשיו את Shadow of War, ויש קפטן שלפעמים מורגים אותם וחוזרים, אז יש אחד שקורא לעצמו The Machine, וכל פעם שאני הורג אותו, חלקים אחרים שלו מתחלפים במתכת. היה במשחק הראשון שלהם את הבחור שהוא גדלו אותו בתוך שריון פשוט. מורדור שם. מייג'ר אמור יעזור, שור. אוקיי, אין בעיה. אוקיי, אברוס בתיק, מה השאר עושים? איך נכנסים? תשים לך מייג' ארמו, אז ה-AC שלך צריך להיות 12. או 13 פלוס AC. כן, שיר אחרי השיחה הנחמדה הולכת לתסרוקת,
לובשת את הבגדים שלה ויושבת לי אצל, אצל האציל הנחמד עד שיוצאים נחלה. אוקיי. אצל, בוא נשלוף את השם שלו. אצל ארווין. כן, אצל ארווין. אוקיי. מידנייט קושרת מין קולר קטן עם רצועת סטן, וקושרת את הרצועת סטן לצמיד, ונותנת את הצמיד לאבריל, בצורת הסנאי שלה. ואז היא מתיישבת על אבריל. לשים לך את זה על הצוואר? לא, היא שם, לסנאים יש בוהן, יש לה מספיק אצבעות, היא עושה את זה לבד, ופשוט מביאה לך קצת צמיד עם רצועה קטנה. אוקיי, רק למקרה שהם לא ייתנו לנו להיכנס ככה, אני אביא תיק ומקסימום תהיה בתיק? אוקיי, בסדר, ננסה את השיטה הזאת עם הקולר והרצועה. את יכולה לקשור את הקולר לתיק, ואז כאילו היא... תוך התיק. אוקיי. סבבה. טוב, את יכולה ללכת לנוח, אני אתארגן בינתיים ותבואי אליי אחר כך. רואה את הזנה פשוט נעלם בתוך התיק הזה. הולך לישון בתיק. בזמן שאברוס שם תקוע שעות. אי אפשר יותר, אתה חייב שזה יהיה פחות משש שעות, אבל יואל. בסדר. זה חייב להיות אחרי שמונה. ובשנה אנחנו מתחילים להתארגן. שלוש שנים. אבריל יכולה להתארגן וזה, ואנחנו יכולים ליצור מצב שיש לנו רק שעה שאנחנו, שאברוס תקוע שם לפני שזה מתחיל. רואה את אבא רוס, כל דמות אחרת בקבוצה הייתה כזה, למה אני תקוע את אבא רוס כזה? ספר, מבסוט, יש לו איזה תה. סוף סוף שקט. נכון, מידנייט לא יודעת ששיר השתמשה בפורטבל הול כדרך לישון בזמן שכולם חוקרים את המבוך. אוקיי. אז הסייס בשעה שלוש מגיע, מארגן את הסוסים, את כל הציוד, ולוקח אותם. אוקיי, אז בשלוש וחצי בערך, אתם כולכם מול הווילה. השאלה אם אנחנו רוצים לאחר באיחור אופנתי או לא. כן, כן, אתה רוצה לאחר, אתה מה, אתה אפס, אתה מגיע, המלכה לא מגיעה בזמן, נשמה, זה ידוע. לא מגיעה בזמן. אני יודע ששיר... לא מגיעה בזמן, אבל גם המלכה. כן, דרך אגב עוד ציינתי, שיר תשכח משהו בבית לפני, מה שהיא תשכח זה לקבל את המייג' ארמור מאברוס, כי זה רק 8 שעות הלחש, ולהטיל אותו 6 שעות לפני לא כל כך עוזר. אז כזה... לפני היא כזה מגיעה, כי מידה צריכה רק חצי שעה לישון. שיתיל אליה, אומר, ביי, ואז הוא אומר, ואז פשוט לשלוף כזה שרשרת, הנה, מצאתי. אוקיי, אז בואו נביא אתכם לווילה. אחרי חודש של תכנונים. לפחות לערן היה מלא זמן לבדוק את הרעיונות שלו. אחרי חודש תכנונים, בוא נראה מה, איפה נפשל. כן, בוא נראה איך הדברים לא הלכו כמסופר. אבריל פותחת את הדלת של העגלה, יוצאת וכזה שק, פאק, לזזל, זה לא, טוב. לא, לא, בסוף המפגש אנחנו אומרים, אופס, נעלמה שושלת האצילים האחרונה בווטר דיפ, בוא נברח לאנדר מאונטן. לא, נעלמה שושלת האצילים האחרונה. אתם עומדים מול הכניסה, מידנייט אולי תשים לב שיש פה יותר שומרים פעם קודמת, יש ארבעה שעומדים מול הכניסה, בודקים כל מי שנכנס, אתם רואים יש כמה אצילים שנכנסים, ולהפתעתכם יש גם כמה שנראים שהם לא אצילים, והם נראים כאילו התלבשו במיטב מחלצותיהם, אבל מחצלותיהם, אחד מהם, אחד מזה, ו... אבל נראה שזה לא הרבה מבחינת מה שעצים לסוגל, והשומרים בודקים כל תיק כשאנשים נכנסים. דמיין שעכשיו אנשים לובשים מחצלת. אנחנו עם זה, מחצלותיהם, לא? אנחנו מגיעים ומגלים כזה, זה היה ב-30 לקייטרון. קייטון? טריקאי טרון. זה
אתמול, לא! כשהם מתחילים, כשמידה היא מסתכלת שהם בודקים את התיקים, אז היא מגיעה, תופסת את הרצועה של התיק ולא זזה. רגע, התיק הזה, מה הוא, איפה הוא, כמה הוא? הוא תיק יד, נכון? כן, אבל יש לו כזה רצועה שהיא תולה על הכתף. זה תיק צד כזה. כן, תיק צד קטן כזה, עם רצועה ארוכה. לעוד מישהו יש איזשהו תיק? בגדול... אבל חוץ מהאברוס לא רלוונטי. לא, הקומפוננט פאוץ' נמצא בפורטבל הול, לא. אני לא צריך קומפוננט פאוץ', לי יש הולי סימבל של אמיולט שאני לובש אותו בגאווה. תמיד חשוב לקחת אקסטרה. אוקיי, אז כשאתם באים מתקרבים להיכנס, אז אחד השומרים ממש נעמד מול אבריל, וככה הוא בגובה של בן אדם מסתכל למטה על אבריל. גבירתי, צריך לבדוק את התיק שלך. מי נגיד חזרה לסיכה שמקשטת את התיק? רגנר פשוט יגיד לו, האם אתה מעז לבקש מהמלכה של שושלת הגמדים לבדוק את התיק שלה? הוא מסתכל על רגנר בדדפן וישירות תהומית, פשוט אומר לך, כן. אם אין לכם כל כך כבוד בסיסי, אז אתם מוזמנים לבזות את עצמכם. אל תמשוך תשומת לב. זה בסדר, אפשר לבדוק את התיק. מחזיקה אותו כזה, ופותחת ש... הוא מסתכל בפנים וקצת מחטט. מה הוא מוצא בפנים? יש שם כמה מטבעות זהב משום מה. ליפסטיק וסיכה. מסדר את השיער למקרה שצריך. וגרזן ענקי. זה גרזן מתקפל, זה נראה כמו צינור בתיק. איך הסיכה הזאת נראית? כמו פרפר. היא עם כזה שפיץ, משהו שתוקעים, או שזה אמור להיסגר כזה, כמו סיכה ביטחון? זה כזה עם כמו שיפוד כזה. אז הוא מוציא את זה וככה מסתכל על זה, ונראה שהוא נסה להבין מה זה, הוא בודק כמה חד הדבר הזה. או, זה מורעל, אז הוא חוטף פויזן דמג'. כמה זה חד? זה לא באמת חד, כאילו. שאני לא אדקור את עצמי בטעות. זה סיכה לשיער. אם גם אדם נוראי תתקע לך את זה ברכה, יתרוג אותך. זה לא צריך להיות חד. ככה הוא שולף את זה ובודק את זה ומסתכל ומנסה להבין את זה של מה זה? זה למקרה שאני ארצה לרקוד והשיער יפריע לי, אז אני אוכל לאסוף אותו בקלות. הוא מסתכל לחברים שלו ומנסה להבין, ואת רואה אותו? הגלגלים מסתובבים בראש שלו ומנסה להבין איך דבר כזה אמור לעזור לסדר שיער? אני אוכל להדגים לך אחר כך. והוא כזה, וכזה, בודק שוב שזה לא חד, ואם זה, כמה זה עמיד, אם זה מתכת או משהו. זה מתכתי. טוב, אני מניח שזה בסדר, זה לא נראה יותר מדי כמו נשק, והוא מחזיר את זה חזרה לתיק. אתה בטוח, היא פעם הרגה עם זה שלושה אויבים. שלושה שומרים. לאף אחד אין שום דבר אחר שנראה ש... צריך לוודא, נכון? הסיכות של שיר נמצאות לה בשיער, אז אם מישהו יגע לה בשיער, היא תרביץ לו. לי יש כל מיני סקיקים כאלה, אבל זה ספל ג'אמס, כאילו אם אסור ללכת עם כמה ג'אמס, אז אני לא יודע אם המותר ללכת. הם מבקשים מכל מי שלובש איזושהי גלימה גדולה לפתוח, לראות מה הוא מחזיק מתחת. אז כן, לשיר יש גלימה פרוותית גדולה, שזה הגלימה שמשנה צורה קסומה, זה פשוט כזה. משנת הצורה של זה למשהו שקוף, תראו, תקין, הכל טוב. למה הוא לא שינה את השם של הבן אדם הזה? הנה. גם ארווין פותח את הגלימה שלו, זה יותר מוזר, אף פעם לא נתקלתי במסיבה כזאת, אבל גם, זאת אומרת, השומר לא מתקרב יותר מדי, אבל ככה מסתכל, מודק שזה, אוקיי, נראה שכולם הולכים בסדר לעבור. אני מסתכל
ערן שכן היא עבדה עם כמה מומחים שיסכינו למתקנים להחביא את הסכינים על הגוף שלה בבגדים כזה. סכינים קטנות. כן. אם מוצאים את זה, אז תדע שזה קיים. תן לי... כן, תן לי גלגול אחד של Sleight of Hand ביתרון. מה, אין לך Sleight of Hand לנורמלי? הייתי יכול להביא לך גיידנס, הייתי יכול להביא לך גיידנס, אבל it's a spell. עשיתי חיסרון בטעות. ביתרון אמרתי. עשיתי חיסרון, זה 16 פה, יצא. אם 16 זה כישלון, יש לי סורסרי פוינטס. 16 זה כישלון תלוי במה יקרה אחר כך. כן, אבל רק אם זה כישלון אני יכול לגלגל מחדש. כן, אבל אתה לא יכול לדעת את זה מראש. אז טוב, אם זה ייכשל, אני אגלגל את זה? כן, אז הם אומרים, טוב, תהנו במסיבה. והם לא תוכלו לפתוח דלת, הם פונים להתעסק עם שאר האנשים שמגיעים. שור. שור, זאת אומרת לארווין, איזה גסי רוח הם פשוט שולחת מייג'ן לפתוח את הדלת. באמת. בוא ניכנס. כן. הם בדקו אפילו את המלכה, אין להם בושה. הם חשבו שהסיכה הזאת היא נשק. ניץ, זה יכול להיות נשק. טכנית, גם המגף שלי יכול להיות נשק אם אני אזרוק אותו על מישהו שירגיז אותי מספיק. הם לא בדקו את המגף שלך, אתה רוצה שנחזור נגיד להם שיבדקו אותו? אוקיי. אתם נכנסים למסדרון כניסה, יש פה ממכם הרפסיקורד. שנראה מאוד איכותי, יד מלאכה מרשימה, יש שטיח אדום שחוצה את המסדרון וממשיך לחלק הבא, ו... אלה. מה? אבריל, אלה, לא רואה את המפה בכלל, היא לא יכולה להזיז טוקנים, לא כלום. אוקיי, אז אני אזיז. כן, הצמדתי את ארווין לשיר, והצמדתי את מידנייט לאבריל. אוקיי, אז במסדרון הזה יש גם נברשת קריסטל תלויה מהתקרה, עם יותר משלושה תריסרים של סמלים קדושים, סליחה, לא על נברשת, על הקירות של כל מיני אמונות, ו... אבל כל אחד מהם הוא בעצם גביע כסף שעומד על מדף עם הסמל מוכתם עליו פונה החוצה. משהו מוכר? פחות או כל מה שאתה יכול לחשוב עליו שאפשר בווטרדיפ. אמרת 13 פשוט. 13? לא, אמרתי שלושה תריסר נרות. שלושה תריסר נרות, אוקיי. כן, ושנייה, אני רוצה גם פה, שכחתי להוסיף, יש פה כמה וכמה אנשים שעומדים מסביב, מסתכלים על דברים, אחד מהם מנסה לנגן בהרפסיקורד בצורה טובה פחות או יותר. אין כרוז? כרוז? שהצין נכנס אמור להיות כרוז. הרוזן שאין שניצל בפיתה, תוקסות המבורגר. הרכב שלך חוסם האמבולנס, צוות תפנה אותו מיד. לא, אין כזה. אוי. זה כנראה לא מסיבה כזאת, היא חשובה. אנחנו צריכים להמשיך ישר, חבר'ה. אוקיי, אז בואו נמשיך ישר. אני הייתי צריך לעשות רילאוד ל... למה? אני לא יכול... יש לכולם פה נשקים. זהו. פה בפוויה יש מדרגות שעולות כלפי מעלה. יש כניסה נוספת שמובילה לחדר האוכל. יש עוד כמה דלתות פה לחדרים נוספים מצד מזרח. ויש פה ארבעה שומרים שעומדים פה ומסתכלים מסביב. נראה ששניים באמת עומדים ליד המדרגות, ליד ה... דלת למרתף. יש פה גם כמה עציצים, יש מוזיקה עדינה שמגיעה מלמעלה. הפויה הזה מקושט בווזות מקרמיקה, וגם פה יש מספר עצילים פשוט עומדים ומדברים ושותים יין.
אוקיי. אתה יכול להזיז את אברי לסדר הבא? אתה יכול להזיז אותה, רק אתה צריך שרני יפסיק את העצירה. אני קשור לאבריל, ואבריל קשור לא מחוברת. אוקיי, אז אני נתק את הקישור הזה. אמרתי, סטאפ פלו. אוקיי. זה פשוט תלך איתך. אוקיי. כן, יש פה פסל... עוד נחמד. למה אני לא יכול ללחוץ על זה? כן. אלא, אני כן שם תמונות של החדרים שאנחנו נכנסים אליהם פה בצ'אט. אוקיי, יש פסל של שריון, מחזיק חרב כלפי מטה. רגנר מוצא את עצמו בחדר אוכל, יש פה שולחן אוכל מאוד מרשים, 12 כיסאות, צלחות ארוחות, צלחות מזהב, עם כלי אוכל מזהב והכל, מפיות משי. אני חושב שאתה במיוחד מסוגל להעריך שכל הסט הזה שווה המון כסף. זאת אומרת, אם מישהו הצליח לקחת את כל הסט הזה ולצאת איתו מפה בשלום, הוא סידר את המשפחה שלו לכמה דורות. רגע, השאלה יותר מעניינת היא, האם צלחת שווה 100 מטבעות זהב, כי אז הוא יכול לקחת צלחת ולהפוך אותה לכרכרה באמצע החדר. וכן, וכרגע, מה שאתם רואים פה, זה יש פה 10 אצילים יושבים סביב השולחן, ומשחקים 3 דרגון אנטי. 3 דרגון... אוקיי. אני מסתכלת על השומרים שבדרך לדלת. הם נשענים על הקיר, יש מרווח ביניהם, איפה שהם עומדים לקיר. איפה? פה. רגע, איקס, נכון? לא. כאן. האם אני יכול לעקור ולעבור מאחוריהם, מאחורי הדלת? כאילו, יואל, הדלת פה. כן, אני יודע. כן, זאת הדלת. אני רוצה לעבור מאחוריהם, בין הרגליים, ולהיכנס לדלת. סביר להניח שאת, זאת אומרת, נראה שהם מסתכלים בעיקר, שהם בעיקר פה כדי לשמור על הסדר, ולוודא שכל האנשים פה מתנהגים בסדר, ומשקיפים בעיקר על שאר הפוויה ועל הכניסה. כן, אפשר, זאת אומרת, לעשות כאילו עלינו מדרגות, אבל בעצם לרדת שוב ולהיכנס מאחוריהם, אבל פה יש עוד שני שומרים שהם מסתכלים סביב. יש לדלת מנעול? חור מנעול? לא. אין חור למפתח, אז אברו רוסה יכול לעבור בחור של המפתח. כן, השאלה אם יש רווח מתחת או מעל של המשקוף. מאוד קטן, זה לא... זה לא בית פשוט וחורק, זה בית של אצילים, הכל מותאם ומוצב כמו שצריך. יש את החריס מתחת לדלת שאתה מצפה למצוא בבית מודרני היום. זה יספיק. זה מצוין, כי הסנאים שלי עוברים מתחת לדלת. לא, העניין הוא שאברוס בתור מיסט יעבור. זהו, אני מסתכל עכשיו, שם, יש לדלת של השירותים שלנו, ויש אולי חצי סנטימטר מתחת לזה? אולי אינץ', אני פעשה פחות מאינץ' בשביל לעבור. שזה די הגדרה מוזרה, כי אתה אמור להיות גז. כן. אני חושב שבשביל האמריקאים שכתבו להם את המשחק, זה המידה הסטנדרטית, הם לא יגילו לך 3 מיניות. בדרך כלל הם כותבים חצי אינץ', אבל ב-D&D. אם הם היו עובדים על מילימטרים, הם היו אומרים לך, 4 מילימטר, 5 מילימטר, אבל הם אמריקאים, זהו. זה גם תלוי איפה. זהו, שגם ב-D&D הם משתדלים לא לתת יותר מדי הגדרות מאוד מאוד קונקרטיות, אז הם נותנים כנראה אינץ' בתור זה ממש קטן, אבל בתור גז, זאת אומרת, כן, סבבה, אין בעיה לעבור שם. זאת אומרת, בתור גז אני צריך לעבור בכל מקום שבו באמת גז לא יעבור.
טוב, אז כל עוד אתה נותן לי לצאת מהשירותים, כאילו אתה משחרר אותי בשירותים, אני אהיה כמו בסיליסק, אני פשוט כזה ירחף לי ואכנס שם. קדימה, בוא נעלה למעלה לאחד החדרים. אני מתעדכן את אבריל, נראה שמימין הם משחקים שם איזשהו משחק, אם תרצי להצטרף יותר מאוחר. אין לך מה לפגוש פה קצת אנשים ולעשות כזה מינגלינג, אולי נשיג לנו עוד עדים. בוא תביא לכאן את האחרים לפני שאתה עוצר. כן. טוב, נתקעתי בחדר מדרגות. שנייה. Well versed nimble right. כן. פה למעלה אתם נכנסים למה שנראה כמו אולם בולרום גדול. יש, הרצפה היא משייש ממורק. חוץ מ... וכולו לבן ויפה כזה, חוץ מחלק מסוים המרכז שנראה כמו גביע כסף עם שמש זהובה עליו. ובמרכז די על הדבר הזה עומדת בובה מעץ, מכוסה בגלימה גדולה ויפה, עם פרצוף כזה שאמור לי לראות בן אדם אבל בבירור צבוע. וכרגע, דבר שאתם רואים, יש פה, אתם יכולים, מי שנכנס פנימה, כן, לראות שיש מדרגות למעלה, מדרגות למטה, שדרכם נכנסתם, יש כמה דלתות פה, כל מיני יציאות, יש, נראה ששומרים שעומדים ליד הכניסה, אני אראה, זה מידנייט, פה, שומרים ליד הכניסה, ובגלל שהגעתם בפאונדרס דיי, יש פה פשוט המון המון זוגות, רוקדים באיזשהו ריקוד בזמן שרביעיית מיתר מנגנת ברקע. האם אני יודע מה המשמעות ההיסטורית של הבובה הזאת? אם זה אמור לייצג מישהו? מי זה? מה זה המנהג הזה? גלגל היסטוריה. שור. ביג מני נו ומיס. רגע, לא נראה לי גלגל. רגע, רגע. אני אגלגל את זה. טוטוטו. זהו, כמו כן, יש פה כמה מראות על הקירות שמשקפות את ה... כמו מראות, כדי שתוכלו לראות, אנשים יוכלו לראות את המורדים. 22. כן, זה לא משהו שהוא נפוץ אצל הגמדים. אבל כנראה מרוב עיסוקך וכשחקרת את הנושא, אתה יודע שיש קבוצה של בני אדם סוג של אשפי קצה כזה, פרינג' מייג'ז, שחלק מהקטע שלהם זה לפתח מכונות אינטליגנטיות, או לפחות שנראות כמו נראות אינטליגנטיות, שמדמות דמוי אדם. זה נראה מאוד דומה לזה, זאת אומרת, זה מכונה, זה לא יצור עם נשמה, אבל הוא נראה יחסית אמיתי, וכנראה יש לו את המכניקה בפנים כדי להתנהג כמו אחד. הבנתי. שרקה מסתכלת לאבריל בעיניים. היית רוצה לעשות משהו בקשר לזה? שירה זה מסתכלת לאבריל בעיניים וכזה עושה לה חמש עם היד ומצביעה על עצמה, ואז אם אבריל מראה שהיא לא מבינה היא גם מצביעה כזה על היד איפה שיש שעון. אני כאילו, אני אסביר לכם ואפרט לכם על מה שאני יודע על הדבר הזה. הבובה הזאת היא סוג של רובוט כאילו שאמור שהוא יכול לזוז או שהוא סתם... ערן? מה? הבובה הזאת, זה משהו שהוא יכול לזוז כאילו? זה כמו השאר הרובוטים שראינו? כן. אוקיי, אז אני אלך לחקור את זה, אני אסתכל, אלך להביט בזה מבט מקרוב. ברגע שאתה מתקרב אל הדבר הזה, ברגע שאתה עומד חמש פיט לידו, הוא מסתובב לכיוונך. ונראה כאילו מחכה שתעשה משהו. אוקיי. דרך אגב, אני מזכיר, אם אתה מחזיק שיפט, ואז גורר מהדמות שלך והלאה, אתה יכול לבחור כיוון לאן מסתכלת.
אה, מגניב. אוקיי. כן, תכף אתה נוכל לכוון את הכיוון שלה. אוקיי, אז אני אגיד לו ברכות. הוא לא מגיב. אוקיי. אני יודע אם אמורים לעשות משהו, להגיד לו איזושהי פקודה או משהו שהוא מספה לו? בדרך כלל הדברים האלה עוקבים אחרי איזה שהם סט של הוראות, בדרך כלל יש את הפקודות שהם יודעים לבצע, אבל it could be anything. אז אני פשוט אלך ואני אתחיל להסתכל לראות איך הדבר הזה בנוי, אתה יודע, ויזואלי. אם אתה מנסה לסכם מסביב, דבר שלנו הוא מכוסה בגלימה, אז אתה רואה את הפרצוף שלו, זה נראה כמו פלטה ממתכת על איזשהו מתקן של צוואר שיורד למטה מתחבר לשאר הגוף, והוא חוץ מזה מכוסה בגלימה, וכשאתה מנסה ללכת מסביבו כדי לראות איך הוא נראה מסביב, הוא ממשיך לפנות אליך. אוקיי. מה יקרה עם... שיר, את יכולה רגע לעמוד כאן, אני אומר, ואני מצביע לך על איזשהו... מקום כאן? כן, כמו שראית את כל התנועות המוזרות, שיר כזה באמצע... מה הקפצת? שיר באמצע כזה ריקוד, זאת אומרת לרגנר, אם אתה רוצה לרקוד עם מישהו, תרקוד עם אבריל? כזה כשבמקרה היא עושה צעד לעבור קרוב אליו? כן, כמובן. טוב, אבריל. האמת, אבריל אמורה להכיר אותם, כי הם לא כל כך סוד ב... ווטר דיפ עם כל הקיום שלהם. לא, הם לא סוד, אבל הם לא בדיוק, לא בדיוק נושא נורא מדובר. אני מסתכל לכם שאנחנו צריכים למצוא חדר פינתי שקט. כן, שיר סימנה לאבריל 5 דקות. אוקיי, אבריל, האם... היא שקיעה על עצמה ועשתה סימן של שעון לוודא שאבריל מבינה. אבריל, האם תהי מעוניינת לרקוד איזשהו ריקוד קצר לפני שנמשיך, אם כולם כבר רוקדים כאן? באמת שהייתי שמחה להוריד את מידנייט לפני כן שהיא לא תחטוף סחרחורת? אני הולך רגע לסדר את השיער באיזה מקום צדדי. אבריל! לא רוצה ללכת עכשיו? אם ככה אני אנסה לעזור ולחפש מקום בשבילך. אם ישנה לחפש לי יותר מהיר. כאילו, שיר כזה וריקוז כזה די פעם עוברת לידה, אמרנו 5 דקות, ו... אתה פותח את הדלת, וסוג של מכת חום קטנה פוגעת לך בפרצוף, כשאתה רואה לפניך מטבח. הוא נראה יחסית פשוט, זאת אומרת, עדיין מאובזר ביופי, אבל... הוא יחסית צפוף וקטן, לא נראה במקום הכי נוח, וכרגע יש פה 4 טבחים הולכים פה לשם, מכינים עוגות ומטבלים וצלחות ירקות וכל מיני דברים כאלה. אחד שבא לפה כדי לבדוק את התנור ככה, מסתכל עליך, אפשר לעזור לך אדוני? רק תהיתי, מה הזמנים של הארוחה? יש אוכל כל הזמן, פה בחדר לחדר ליד, אני ככה מצביע לך שמאלה מעבר לקיר. תודה לך. והיא סוגרת דלת וחוזרת לעבודה. שור. טוב, we know where it's not. איפה שהשומרים, תנסה להיכנס. אם רק מי שרצה לעשות תוכנית בהתחלה זכר איפה רצינו לעשות את זה. תראה. בסופו של דבר אנחנו כאן נחקור את הכל, בוא נהיה כנים, אז... לא. מה לא? לא. יש לנו תוכנית, לא צריך לחקור הכל. שור. תגידו אותי אם אתם רוצים לומר שחמש דקות עברו או שאתה רוצה לחקור דברים. יש לנו קשר טלפטי. אם יש לנו זה הכי טוב זה ל-29 דקות כי מידנייט אתה צריכה לנוע חצי שעה. מידנייט מטפסת על החולצה של אבריל ומצביעה לה לכיוון החדר הזה, פה. פה יש מדרגות למעלה. כן. אוקיי. פחות או יותר. לבוא אותי לשם? בהחלט. אני אלווה אותה למדרגות, ונעלה למעלה. בזמן הריקוד שהיא רואה לארווין, גם מדהים תמיד היו מוזרים.
כשרגנר... זה נקרא ויש עוד גמדים. רגנר עולה מדרגות. כל פעם. רגע. רגנר, אתה יודע מה בסדר, הנה בוא תסתכל. רגנר עולה מדרגות, ואיך, באיזה צורה מינן עכשיו? מינן בצורה צנאי, על החולצה של אבריל. היא פשוט עולה לה לפה ומצביעה לה עם היד כזה, לשם, לשם, כאילו. אוקיי, הנה אבריל. אתם עולים על המדרגות ואתם כבר שומעים קרקוש מתכת עוד מעבר לפינה. אתם רואים פה סוף מסדרון, נגמר בשתי דלתות משני הכיוונים, עציץ, פסל קטן, חלון החוצה, ושני שומרים שעומדים ליד הדלתות ומסתכלים עליכם והם פשוט עומדים שם בסוג של, של דום, לא... הטוקן עם חרבות שלופות, אבל הם לא. והם מסתכלים עליכם ואומרים, המקום הזה, זה הקומה הפרטית של, של המשפחה, זה מקום סגור לאורחים. או, כמובן, אנחנו חיפשנו את השירותים. למטה, כשאתם יורדים, שמאלה. תודה לך. אני בטוח שהוא יגיד את זה עוד הרבה ערב. יש סיכוי טוב. הרי, אנחנו חוזרים למטה. טוב, זה נראה כמו מקום טוב לחפש בו. אוקיי. שמאלה זה כאן, כן. שנייה, אני חייב לעצור רגע. השומר אמר, רדו למטה, שמאלה, ורגנר ירד למטה והלך ימינה, ימינה. זה אחד הבעיות שנפגשתי עם שחקני D&D, אין להם חוש... יואל, זה בעיה שנפגשת עם כל מי שהלכת איתו לנווץ. לא, אני אגיד לך מה הבעיה, הבעיה שאני רואה את המפה, ומבחינתי, כי אני רואה את המפה מולי, שמאלה זה זה. שחר, טנק קונטרולס. יופ. Fair enough. שמאלה. אוקיי. עצור שנייה. שומרים בכל מקום. כן. בחדר הזה, זה נראה כמו איזשהו חדר מנוחה, יש פה פסנתר גדול. כן. והוא לכיוון הקיר, החדר הזה נראה ריק יחסית לחדרים האחרים, זאת אומרת, יש בו רק איזה שני אצילים פה שמדברים על הפסנתר, ועוד מישהו אחד פה, נראה שמישהי ככה מסתכל לדירות איזה ספרים יש פה. כן, ויש פה שני שומרים שגם... בעיקר מפקחים שהכל מתנהל לפי הסדר. אוקיי. אז אני מלווה את אבריל לכאן, ממשיכים. הוא עבר שמאלה, אבל אין כאן שמאלה. השומרת כאן מונעת גישה? לא, היא עומדת בפינה וגם, פחות או מסתכלת עליך לאן שאתה הולך ואתה אומר לה משהו? לא, אני פשוט חולף על פניה. אוקיי. אם לא שואלים אותי שאלות, אז אני ממשיך. אוקיי, מה זה כאן? כאן אני רואה שיש כאן מכונת כביסה, מה זה? זה לא מכונת כביסה, that's a toilet. אהה. יש פה ארגז לשירותים, קריטון על השבט עליה, מראה, אגן רחצה. אוקיי, מגניב. אז אני אגיד, אבריל, מצאתי כאן את השירותים, זה כאן. אני אלך לשם. אני אומר, ואני פותח כאן את הדלת. בתוך התא יש איזה חלון או פתח עברו? לא. הזאת שיושבת בחוץ שומרת, היא מסתכלת לכיוון של הדלת הזאת? היא בעיקר עומדת בפינה ומסתכלת לשני הכיוונים. היא שומרת על השירותים, היא קיבלה את התורנות הכי גרועה. מידנט יורדת ממך והופכת לעצמה עם, עם כל הסמלה וזה, פותחת את הפוטבול הול ומסתכלת על אברוס הסלון, היי, ומטילה עליו אינביזיביליטי. שנייה, רגע. שלוש דקות יותר ממה שציפיתי, חבר'ה. אתם מפגרים בזמנים. סליחה. רגע, שנייה, לפני שאתה מטיל אינביזיביליטי, תן לי רגע. ואברוס הטיל לעצמו גסיאס פורם, ואז... תטיל את ה-invisibility. עכשיו אני גז ואיתי נראה. בניגוד לפעמים שלא מתאים לך ה-invisibility ואז אתה גז נראה.
זה שאתה הופך לגז באמצע השירותים, אני לא רוצה להגיד על זה. נו באמת, אבריל. אז יש דיבורים בתוך השירותים. אוקיי, מה שאני רוצה עכשיו, זה שכולם יגלו זמן. אוקיי. שם אתה סבבה. טוב. אני רק רוצה שהוא לא יפעיל את ה... את המוזיקת אקשן, אני רק רוצה לנהל... לנהל תשומת לב. No combat encounter in your current viewed scene. אוקיי, תנסה עכשיו? אוקיי, לפחות נותן לנו את זה. אהה, גדול גבוה. אני רוצה את מידנייט, אני אגלגל בשביל אבריל. אתה יכול פשוט לחוץ על הקובייה בקרוסלה. אני לא זוכר איך מזיזים את הקרוסלה. צריך להצביע עליה, ואז יש את השלושה קווים מצד שמאל שאפשר לגרור. אני רואה שיש... יש קביעה קובייה אדומה של D20 בצד ימין למעלה של הפורטרט של מידנייט, שלחוץ על זה. EP משהו does not exist, מידנייט מסומנת אצלך אולי? זו יכולה להיות הבעיה? מסומנת, כן. זה רע נגלגל לו, אז יש בעיה עכשיו, אחרי זה נפתור. רגע, שנייה אחת. מה לא בסדר? הוא כאילו אומר ש... גלגל מדף הדמות, אז... Embedded collection? What the hell? גלגל מדף הדמות, יואל. פתח את דף הדמות של מידנייט פה ותלחץ על האינשטיין. אז אני ארוך את זה או משהו. הוא גם נותן את אותה הודעה. נתן לי לגלגל פעם אחת. מה? ואז הוא הקפיץ את הזה וזהו. אוקיי, יש באג עם הדף דמות של מידנייט. תן לי גלגול פלוס 5. תוודא שכל מה שיש בפאונדרי מעודכן גם ב-D&D ביון, ופעם הבאה אני אעשה אימפורט. אוקיי. קוף 20 פלוס 5. 24. תערוך אינישטיב. אינישטיב ואליו 24. מה? הוא לא רוצה... הוא לא נתן לי להדכן את זה אפילו. יכול להיות שאיבדת את הסורס לתמונה של מידנייט, אם זה אומר לך פעיל? לא, הוא כותב לי פאלו אבריל. יכול להיות משהו עם הפאלו, אחר כך הוא השתחרר. ביטלתי. אז אני לא יודע. האימג' נכון, למיטב ידיעתי. קיים. אוף, יש הרבה תמונות. כן, הכל קיים, זה אחרי דברים אחרים הנשברים. טוב, אז בואו נתחיל ממידנייט, אם ככה. רן, שכחתי משהו, אני לא יודע אם זה בסדר להגיד שהטלתי גם את הטלפאטיק בונד, כאילו, לכל מי שהיה בחדר. כן, זה למה אמרנו 5 דקות, אנשים, זה למה שיר הייתה אמורה להגיע אליכם שם. בסדר. בגדול אני, רן רוצה אינישטיב, אז אמרתי טוב, נגלגל אינישטיב ואז אני אגיד שאני הולך. אז. אבל כן, כאילו... סבבה. אוקיי, אז זה המצב כרגע. מה מידנייט עושה? אפשר לחכות? מידנייט מחכה שאבריל תצא. אוקיי, מה שיר רוצה לעשות? שיר אומר, שיר כזה שולפת מהגלימה קופסת מתכת קטנה, אומרת, אני הולך לסדר את האף. והולכת לכיוון השירותים. אוקיי, את רואה שארווין ככה נצמד לקיר כזה כמו כל גבר סטנדרטי שלא יודע מה לעשות במסיבת ריקודים, ופשוט כזה מסתכל מסביב ככה, מניע את הראש, תופף ברגל. אנחנו עושים רק 60 פיט תנועה או ש... לא, לא, זה רק בשביל שאני אדע, שאני אוכל לחלק קשב ושאני אדע מה כל אחד עושה. כן. אבריל, האיפור אצלי, איפה את? אני בשירותים, למטה, שמאלה, שמאלה. תודה. לא, אתה מציע, כן. היא ליד הדלת כזה, אבריל, האיפור אצלי, איפה את? זה כזה,
בפנים פה? אוקיי, ארבעה אנשים בתוך חדר שירותים אחד. בסדר, זה היפור את כולה. זה שיר ושלושה small creatures, אז... שיר, שני small creatures and a gas. כן. טוב. הנה, קחי, זה... תעשי כל השאלה את הפרט, קחי. שיר בינתיים שולפת את המגן, תולה את זה על הגב. מהבור, אוקיי. אבריל, מידנאי פשוט נכנסת מתחת ל... שנייה? מה רגנר עושה? רגנר פשוט היה מתפנים שהוא היה בשירותים, סיים, והוא יצא משם ויחכה לאבריל שתצא. אוקיי. אז אברוס יחכה שיפתחו את הדלת ואז הוא יטיל על כולם, לא? כן, אז רגנר מתיישב לו הספסל בחוץ וחכה. מה אברוס עושה? אמרנו, אתה רוצה להטיל טלפאטיק בונד? אוקיי, בוא, אני רוצה לחלק את הזה. אני צריך לצאת, להטיל טלפאטיק בונד על כולם. אתה לא צריך לצאת, אתה צריך שיפתחו את הדלת. כאילו, שאני עומד שם בחור, אני יוצא מהבור, זה הכוונה, אני יוצא מהבור, אני רומה, אני כאילו בא, פותח את הדלת. טיק. כן, טיק. פותח את הדלת, רואה את רגנר חוזר, מטיל טלפאטיק בונד, סוגר, אם זה בסדר. אתה מטיל טלפאטיק בונד כסלוט. אז עדיף שלא אתה תפתח את הדלת, שמישהו אחר יפתח את הדלת. אז כן, אז אני מבקש מעניין זה, ואז אני אחכה שמישהו יפתח את הדלת ויסגור אותה באותו... אתם רואים הדלת של השירותים נפתחת ונסגרת. שנייה. בסדר, בסדר. אבריל, כשאת תפתחי אני אצעק. Telepathic bond is verbal somatic material. אתה פותח את הדלת, אם אתם פותחים את הדלת ומטילים את זה ככה, שמרת בחוץ תשמע שמישהו מטיל קסם. זה בסדר, אתה שמעת אומר שיר מוציאה את האיפור, אומר הנה קחי האיפור ותעשי כל עוד שאת מתאפרת. הן מדברות, הן מדברות, הן עושות רעש, חסר לך כאן. לא, לא, מה עשית? עכשיו צריך להוריד הכל. רגנר רואה איזשהו בן אדם מגיע לתוך המסדרון וככה בא לדפוק על הדלת של ה... אני מסמן לו, אתה שם פנוי. אוקיי. זו... לא, עשית לי פס אלף! שיר אומרת בקול חזק וצעקה כזו. אוקיי, זה יכול תירוץ טוב באמת לרגנר ככה לבוא לפתוח את הדלת ככה. נו, אתם מסתדרות כבר, ואז להטיל טלפאטיק בונד. כן. אוקיי, שרפתי את הקסם. שיר צועקת על זה שיש לה פס על האף, והיא כועסת. מידנה נכנסת מתחת לסמלה של שיר. מה אבריל עושה? אני מניח, אוקיי. תיק. ממשיכה את האקט עם שיר? כן, כזה רציתם שנפתח את הדלת או משהו, או שהסתדרתם? לא, רגנר פותח את זה לבדוק אם אנחנו תקינים ולא מתים. אני כזה טוק טוק טוק, הכל בסדר? פותח כזה, הכל טוב. שיר זיז אותי ועכשיו הכל נמרח ואני צריכה לסדר אותה. ואני פשוט סוגר את הדלת ומתיישב בכבדות. תוך כדי רואים את הוויזרד בפינה כזה שוואל שעד שעד כזה. מי שם שומר בשירותים, באמת? מי שחושב שאנשים יעשו דברים כמו שאנחנו עושים בשירותים. כן. שיר בכלל מה שהיא צועקת, היא לובשת את השריון מאחורי בגב, בלי שיראו שהגלימה האהבה והכבדה מתפרבת תסתיר, והכל. שור. אני באמת מפתח בשיחה הערה עם השומרת. אז חתיכת אירוע יש כאן, אה? ואני ככה אשיח את דעתה. היא די ככה מסתכלת עליך, כן, והיא זזה קצת הצידה כדי שעוד זוג הצילים יוכל לעבור. אני מסמן להם לתא השני. אז היא הולכת לתא השני. סימנת שיש כבר מישהו בתש, מישהו כבר נכנס לשם. חכו רגע. ואז מגיע עוד אחד שרוצה להיכנס לתא הזה. זה תפוס כרגע. טוב, שאתה... הוא ככה דופק על הדלת ו...
תמערו בבקשה, ותשב פה לחכות. אני צריך לדאוג כאן יותר מקומות שירותים מאשר שניים. תהיה יכול לחשוב באחוזה כזאת גדולה. לא כל יום מארחים כזה אירוע, זה אירוע של פעם בשנה. בהחלט, בהחלט. חייב להגיד שהכל נעשה כאן בטוב טעם, ממה שצריך לראות. מה מיד נעשה? מידנייטס נעלמת בסמלה של שיר, כי היא קטנה ואשר סמלה ארוכה. כן, בסמלה של שיר, ואני מניח שאחרי שאברוס הטיל את הגאסיס פורם, היא תטיל את האינביזיביליטי עליו. שזו התוכנית. אוקיי. בוא נשתמש בדבר הנחמד שלנו. אין לנו גאסיס פורם, אבל יש לנו אינביזיביליטי. אינביזיביליטי. אבריל, אני אהיה לידי, האמת שאני אהיה במרחב שלך, כדי שלא יתפסו אותי, אני אהיה במרחב שלך, אני יכול להיות, את תרגישי זה מוזר, כי את תרגישי שיש ענן מסביבך, אבל זה בסדר, אוקיי? אז שתדעי, ותלכי קרוב לשם כדי שאני אוכל להגיע למקום, בסדר? אני מעביר לך את זה במחשבה. תיזהרי לא לנשום את הרית העמוק שלא תבלי אותו. היא לא יכולה לבלוע אותי. היא לוקחת נשימה ומחזיקה אותה. כן, בואו נצא. טוב, אני סיימתי. סבבה. יש לנו... אה, כן, יש לנו קונדישן של גאסיס פורם. ושהיא אומרת, טוב, אני סיימתי, והיא יוצאת עם מידנייט מסתתרת לה מתחת לרגליים. תחזירי לי מחר את הקופסה, טוב? אני לא צריכה את האיפור, נראה לי היום עוד. הדלת סגורה, כמובן. אך הגיע הזמן, האדון המכובד הזה כאן מחכה, קדימה. רגע נחזוז מהדרך. I shall not move. כן, זה קשה להזיז אתכם. אתם כמו כסלע. מידנה הייתם רואות בין הרגליים של שיר, שתזיז אותה אחרי זה. טלפורטציה. תלכי לאט, תלכי במשהו כמו 20 פיט לראונד. כן, שישים הולכת בצורה נינוחה, היא לא ממהרת פה, היא לא רצה 30 פיט פתאום לעשות ספרינט. היא הולכת לאט, בנוחות, אני מניח שמידנייט עומדת כזה על הרגליים, כזה... נכנס פה איזה הציל וככה מסתכל על אבריל. לא, רגע, הייתי צריך ללכת עם אבריל שהייתה צריכה לצאת משם. כן, סליחה גברתי, ואני מניח שאתם יוצאים החוצה. אתה יכול להישאר שם, יסוטה. יאללה, אז אנחנו מתקדמים, הכל בסדר? כן, בטח, הספקתי לחדש את האיפור. מעולה, מעולה. אם כך, אולי עכשיו את תוכלי לפנות קצת זמן לאיזשהו ריקוד? ריקוד למטה. רק רציתי קצת להסתכל פה על היצירות אמנות היפות שיש להם. או, בהחלט, בהחלט. נצא לסיור קטן ואז נלך לעולם לרקוד. אני מניח שפה שיר תלך והיא תמעד פה ליד הקיר, כך שזה יראה כאילו מידנייט הייתה נמוכה פשוט ליד הקיר ולא הבחינו בה. אני אוביל את אבריל מתחת לגלימה. אני אוביל את אבריל למטה, כדי שהחבר הבלתי נראה שלנו יוכל לבוא. רגע, איפה היא? הנה היא. שיר מועדת בפינה ליד שיח, כדי שזה יראה כאילו... מידה פשוט עמדה ליד שיח כי היא נמוכה ולא הבחינו בה. מידנייט יוצאת ממתחת לשמלה שלך עם איזה טבעת ואומרת, הנה, מצאתי. יופי. מה זה? אוקיי. אני, אוקיי, עכשיו אני יכול לעזוב את אותה, ואני אזוז טיפ טיפה לפה. אני לא יכול לעבור, למה אני לא יכול לעבור? כי יש שם קיר. אז קיר, פאק. זה קיר. טוב, אני לוקח לי בשנייה משהו לשתות, אבל מה ששיר עושה בגדול זה נהיית פה עם ארווין ומדברת עם אנשים, מכירה אנשים חדשים, מסתכלת אולי תראה במקרה את אסביל, ואז יהיה אנשים לא חדשים. את מנסה להשיג משהו ספציפי? להעביר את הזמן בכיף. אוקיי. מה רגנר עושה?
אני אתחיל לפתוח, אני אתחיל לסייר במקום ולפתוח דלתות כדי שהוורוס ייכנס לאן שהוא רוצה. אוקיי, לאן אתה רוצה ללכת קודם? היה איזה מקום מסוים שסיכמנו, או שזה היה פשוט... שסיכמתי מה? זהו, כאילו, אני שואל אותם האם היה איזה מקום שסיכם, כי אני לא זוכר שהיה מקום ספציפי שסיכם שאני צריך ללוות אותו. אני צריך לרדת פה למטה. טוב, אז אני קצר מלוות כאן, ואני כאן יורד למטה. כאילו, למטה זה הדלת מתחת ליד המדרגות. ואני מנסה לפתוח את הדלת הזאת, והיא נעולה. הדלת הזאת נעולה. אוקיי, אז אני מתקדם הלאה, כאילו לא ניסיתי בכלל לפתוח אותה. אוקיי, חכה שנייה. מה אתה עושה? בשנייה שהם עוברים פה למטה, כאן, אבורוס ילך לפה, פשוט יעבור דרך השיח. יעבור פה ונסה להיכנס בדלת. אוקיי, עצור. דבר ראשון, תגלגל לי... סתם בשביל הקטע, תגלגל לי סטלף פתרון פלוס 10. אוקיי. סליחה, יתרון זה... אלט. אז 25. אני רוצה להראות לשחקנים ו-to enable. אוקיי. Okay. You now have it enabled. נהיה. אז כשאתה עובר שם כמו משב רוח, אתה רואה את אנחנו רואים את העלים של העציץ ליד, ככה זזים קצת, ואחד השומרים כזה... All is good. All is well. Now I'm here. אוקיי, זהו. אני מתפלא שהוורוס לא הולך מאחור אחד השומרים ו... אברוס מוצא את עצמו בירידה למסדרון. המדרגות פשוט יורדות למסדרון. הכל פה עכשיו קירות אבן. ולא נורא... לא נורא מלוטשות, אבל עדיין הכל צפוף ובנוי ושטוח כמו שצריך. עומדים פה שלושה שומרים, וזה המרטף הזה, למרות זאת, למרות שהוא מרטף יחסית די נקי, אבל אני לא יודע כמה אתה מסוגל להרגיש בתור גז, אבל קר פה, משמעותית יותר קר מה שאתה מצפה גם במרטף, ומשם אתה רואה ריהוט ספייר ערום אחד על השני, כיסאות, קורסאות, ארגזים, וכן הלאה. מה אבריל עושה? אני הולכת כזה ליד רגנר, מדי פעם מצביעה על איזה משהו שתלוי על הקיר או על דלת, ואומרת, מעניין מה יש שם, בטח יש שם ציורים יפים, תנסה לפתוח את זאת. הוא כרגע גרה אתכם חזרה לאולם כניסה, שנייה. מה מידנט עושה? יואל, אתה במיוט. מידנט, תמצא מישהו שמוזג שתייה כלשהי? יש דבר כזה? זה פשוט יוקבת אחרי אבריל עם הקוס שלה. שנייה. אם אבריל תרצה לשתות משהו, היא תביא לה את הקוס כאילו. אוקיי. אז כמו שאמרו לכם, כמו שאמרו לטבחית שמאלה ושמאלה מהמטבח, זה סוג של ה-banquet hall. יש פה שולחן עץ גדול מכוסה במפה יפהפייה, ויש פה כמה כיסאות, הכל כיסאות כלפי הקירות, כדי שאנשים יוכלו לשבת ולא להפריע אחד השני ולדבר אחד עם השני, וגם פה יש כמה וכמה אצילים ואורחים אחרים, יושבים ומדברים, או עומדים ומדברים, מדברים על על הוולדה. והשולחן מלא בכל טוב, ומאכלים, מתאבנים, ושתייה. אתה מדבר? אז היא תיקח צלחת, תמלא בכל מיני דברים טובים מתוקים כאלה, כי מידנט אוהבת דברים מתוקים.
היא תיקח גביע של יין ותלך לחפש את אבריל. אוקיי, בוא נגיד שזה לא נורא מסובך למצוא אותה, היא נמצאת למטה במבוא כניסה עם רגנר. תסתכל, אם אבריל רוצה משהו היא תיגש ותביא לה, אבל אם אבריל לא תקרא לה היא תישאר באיזה פינה. אז מינט עומד מאחורי עם מגש קטן שהיא לקחה של כל מיני מאפים וכל שתייה מחכה שיקראו לה. לא, היין הזה נראה מצוין, אפשר אותו? משאיר אותו. הרגע של מידנייט לזהור כמשרתת. אלם? הייתי על מיוט, כן. כן. שיר אומרת לארווין, אם אתה רואה את הגרנד סיבילר, את המייס סיבילר, תגיד לי, הייתי רוצה להכיר אותם. אני לא חושב שאני מכיר אותם אישית. אתה יודע איך הם נראים? לא. תעזור לי למצוא מישהי שאני מכירה, היא מתארת לו איך נראית אסוויל, ובו מתיים נלך, נביא לך איזה משהו טוב לשתות, שלא תשתעמם גם, בזמן שמחפשים. אוקיי, אני אשתדל לשים לב, after you, ואני מניח שאתם הולכים לבנקוויט הול לאכול משהו. כן, לקחת משהו לנשנש, לפי מה שזה נראה מקודם. אוקיי, אז... גם איזה פוס של משקה טוב. אני אקח הובלה מרגנר, מה החבורה למטה עושה? אנחנו נתחיל לבדוק את החדרים, נתחיל לעבור דלת דלת לראות מה יש שם. בוא נסתכל מה יש כאן. אוקיי, פה אתה רואה חדר קטן, לא הכי נקי, אולי קצת מלא גם עקבות וקצת בוץ. יש פה שומר אחד שעומד פה בפינה וליד שתי דלתות נוספות וכן, במה שנראה פה בעיקר ציוד גינון, shovels, other tools. אוקיי, אני צעד בצעד בטוח קדימה ואפנה לפתוח את הדלת כאן. נעול. כן, אז ככה, אתה ניגש ככה לדלת והשומר ככה פשוט ככה, לא באלימות, פשוט ככה בתנועה כדי לקחת תשומת לבך. אדוני הספרייה הסגורה לאורחים, אתה רוצה לצאת לצאת לחצר, זה מהדלת הזאת, והוא פותח את הדלת. הבנתי. אולי יותר מאוחר אני אצן שום קצת אוויר. כרגע אני רוצה קצת לעשות סיבוב כאן במצודה היפהיפייה הזאת. אוקיי. עמוד נוח. ואני... גלגל אינסייט. שור. לא, פרספשן. פרספשן או אינסייט? כי אני מעדיף אינסייט. פרספשן. שור. פרספשן. אני הייתי מבקש פרפורמנס לומר עמוד נוח. 19. פרספשן זה ביתרון? לא, זה מחשיב את המגן שאני כרגע אין לי אותו. אוקיי, 15 זה עדיין הראשון. אבל זה עדיין ה-15 הראשון, כן. אתה אומר לו עמוד נוח והוא ככה מחייך אליך חיוך שמשאיר אותך קצת, זאת אומרת, חיוך יחסית רחב, כאילו, בטח. ומשאיר אותך קצת לא נוח. ומרגיש לא נוח. אוקיי. בוא נעבור לאברוס. אוקיי, שלושה חבר'ה למטה. אוקיי, אני פשוט תלך. הלו. What the fuck? מה? מה זה? זה ערמת כביסה. אוקיי. אני פשוט... רגע. ואני פשוט... ילך... פה! כן, כשאתה מסתכל מסביב אתה רואה שמשמאל יש דלת. דלת ברזל. אברוס, תשים סדין עליך! זה יהיה מצחיק, אבל לא.
אברוס, אל תיתן לה להוציא לך את הרוח מהמפרשים. אוקיי. אני, אוקיי. אני לא זוכר איפה זה היה, אני זוכר שדיברנו, כן, ראיתי את הסדלת. דיברנו על המסדרון להמשיך, להמשיך. יש מעבר בדלת הזאת אם אני מסתכל עליה? מה זאת אומרת? יש חריצים או משהו? כל שם? מה זאת אומרת חריצים? יש חורים, חור מנעול. יש שלושה מנעולים שונים. לא אחד, לא שתיים. עכשיו השאלה אם אחד מהם זה מנעול עם מפתח שיש שקיים משני הצדדים כמו מנעול מודרני, רק עם מפתח אפס. דבר שאתה יכול לסכן זה רק מבחוץ, מבחוץ זה נראה כמו מנעול שאמור להיכנס אליו מפתח, ושלושה מהם. אוקיי, אז זה כל האזור הזה זה פשוט יין, אז... כן, אתה נכנס לפה, אתה רואה באמת את מרתף היין, יש פה חביות, יש פה בקבוקים, ו... כן, בסדר. זהו, אין לי מה לעשות, כאילו... זה כל התנועה שלי והאקשן. לא, אני לא אספר לך תנועות, ואקשן, אני פשוט עושה את זה ככה כדי לעקוב כמו שצריך על חברה מפוצלת. הבנתי, אוקיי, אז אני אעבור עוד פעם ואני אסתכל על הדלת. אני אלך לאט, אני אעבור ליד הדלת, ואני אסתכל כזה, Can I come in? אתה שואל את הדלת אם אתה יכול להיכנס? אני לא יכול לדבר, אז זה כזה, רגע בוא נראה, בוא נעשה. אתה מנסה לעבור דרך אחורי מנעול? כן. גלגלי אקרובטיקס. ה-DC הוא די גבוה. אני יכול לראות לצד השני? לראות? לא. כשאתה מסתכל לתוך החור מנעול, בדרך כלל אתה מצפה לראות את הצד השני, איפה שאתה דוחף את המנעול מהכיוון השני, אבל... אתה רואה חריצים קטנים של אור שמגיע מאיפשהו, אבל חוץ מזה אתה מסתכל לתוך חלל אפל, שנראה כאילו יש שם כמה, יש שם איזשהו מנגנון מורכב בפנים. הבנתי. אוקיי. 17. אתה מנסה להזדחל לתוך ה... שנייה, תן לי לראות מה בדיוק ההגדרה של gaseous form, מה זה נותן לך ומה זה לא. אני אשלח לך, אין בעיה. לא, אני רואה את זה. Resistance to non-magical damage, advantage on strength, dexterity, constitution, saving throws. בלה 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 בלה. כן, כתוב פה. Target pass through small holes, narrow openings, and even mere cracks. זה לא 1 inch. כן. זה water elemental, חצי inch אומר. ערן, אני יכול להשתמש בנקודה שלי של ארקנה ול... הטלתי עליו סנס טרז'ר קודם שהיינו באותו חדר? סבבה, תוציא את ה... תוריד את הנקודה, תוציא את הספסות. כן, שלחת לך שזה שוב כשנראה אותו? כן. אז אתה מנסה להזדחל דרך המנעול הזה, ואתה מרגיש שאתה נתקע גם בתור גז, זה פשוט... זה מאוד קטן, זה מאוד מורכב, זה כמו מבוך שם בפנים. And you take 8 poison damage. רגע, זה עם constitution save? אוו. כן, סליחה, תן לי constitution save. זה יתרון על החש מביא, לא? כן. אוקיי. זה poison, הוא חסין. אני רק אגיד שאני חסין לרעל. כן. כן, אבל אתה עדיין אמור לקחת poison damage אם אתה נכשל או אם אתה לא עובר את הסייב. חסין immunity? הוא חסין גם לפויזן דמג'. רגע, יש לך immunity? מאיפה אתה חסין לפויזן? פרשת of proof against poison. זה תקף עכשיו? כי הציוד לא נהנה. זה אמור להיות לא תקף, אני פשוט לובש את זה. אני שואל. כל הציוד שלי הפחיגת יחד איתי, זה חלק מהקסם. יש כל כך הרבה ציוד. זה לא פולימור שהוא משתנה או... דרואיד שספציפית כתוב לו שרק מה שמתאים קיים. אוקיי, אז כן, אתה מרגיש את הפפפ של איזשהו ענן רעיל, אתה מתעלם, אתה כמו, אני מניח כמו ג'נטלמן עם בקבוק של חומצה כזה, clears out the sinuses,
אבל אתה רואה את השומרים ככה מאחוריך נדרכים כזה, הם שמעו משהו, הם הרגישו משהו, אבל הם עדיין לא יודעים מה קורה. אוקיי. אני אצמד ממש לתקרה, כמה שאני יכול, וכאילו, ואתחיל לזוז לפה, כאילו, על התקרה, כדי להיות כזה, אני לא פה בינתיים. וזהו, כאילו, אני כזה על התקרה, ואני כזה, אני לא פה. זהו, אתה רואה אתם ככה מסתכלים מסביב, אתה יודע שאתה פה ושלושתם פה ואין פה אף אחד אחר. אבל אתה רואה אתם ככה מסתכלים לכל הכיוונים כאילו הם מצפים למצוא משהו, ואולי לשנייה אחת של אי נוחות, אחד מסתכל עליך קצת יותר מדי, אבל לא נראה שהוא קולט אותך. והם לא שלפו חרבות עדיין, אבל אתה רואה שהם דרוכים. בגדול לא היה ריח של ביצים, אז זה לא דליפת גז. אוקיי, אז הטלת את זה עליו עם 4th level כדי שהוא יוכל לגלות אוצר, אוקיי. מישהו אחר הטיל עליך בלתי נראות, נכון? זה לא ריכוז, זה לא כתוב פה שזה ריכוז. זה לא ריכוז. גאסיוס פורם? לא, לא, מידנייט הטיל עליו. האינביזיביליטי הוא קונצנטריישן, האקסטרה סנס הוא לא. זהו, זה מה ששאלתי, מישהו אחר הטיל עליו את האינביזיביליטי. בגלל זה מידנייט נתתי לה את האינביזיביליטי. הבנתי. אם היה לנו שכל הייתי עושה לו Trust Without... Trust Without Race, כן. אז בכלל איך תמצא אותו, לא רואים, לא שומעים, לא כלום. אבל אז הוא יצטרך להטיל את זה כי זה אזור זז. כן, מידנט אתה עוזבת אותו, זה רק שם ליד מידנט, לא? או שזה עליו? זה היה מאוד מבלבל אותם, את כל מי שנמצא סביב מידנט כזה, הם נכנסים למסיבה ווואט דה. אה, למה? למה אני יודע שיש לה שם שרשרת? למה יש לה שם הגיל? למה יש לו שם הגיל? אוקיי. אני רק רוצה, אני רוצה למסור להם מה קרה ואני כזה, אוקיי. מצאתם את הבחור, אני חושב איך לעבור את הדלת הזאת. לא... אל תשכח, תמיד יש תוכנית השתגרות עם חייבים, אבל תשאיר את זה למצב אחרון. אז אנחנו עושים קאט חזרה לשיר וארווין, עומדים ליד השולחן בופה, אוכלים ושתים. ואז שיר קולטת מזווית העין, אחת ה... גברות, איזושהי אצילה כלשהי, מחייכת לכיוונה ומלפנפת עם היד. שיר כזה, מביאה כזה ביס למאפה, אבל היא פשוט מלחששת בשקט. שקט, מנסה ללחשש בשקט, בשקט, אפילו בלי verbal component. לא, רגע, אין לי message. היא לא מלחששת. עושה כזה, היא כזה עושה שלום. אבל לא ראיתי אותך מלא זמן. היא ניגשת אלייך, וככה מושיטה את היד כמו אצילה, ואומרת, שלום, אני הליידי למיריה לאוריל סטאר. מה שלומך? אני שיר כואב, אני... ואז כשאת מחזיקה את היד, היא קצת מושכת אותך יותר קרוב ככה, כדי שתוכל ללחוש עלייך בלי שאנשים אחרים ישמעו. אני יודעת, ולא באמת. אני בוני. את לא צריכה לומר את זה. את הורסת את המשחק שלך. אף אחד אחר לא שומע. זה כולנו פה. והיא ככה מצביעה, ככה מחווה ברוב רושם לצד ימין, שאתם רואים עוד שלושה כאלו אצילים מכובדים, נראים אולי קצת מרגישים לא בנוח איפה שהם נמצאים. אוקיי. הגבירה לא יכולה להגיע היום, אז לקחנו את המקום של הפמליה שלה. אוקיי. תגידי, את יודעת איך נראה הגרנד סיבילר והמייג סיבילר? הם לא בדיוק הטיפוסים שמגיעים ליוני פורטל. אבל את לא יודעת איך הם נראים. לא, לא ממש. אז מה את עושה פה? ומי זה החבר שלך? לא, תכירי, זה ארווין. הכרנו לפני מספר שבועות. הוא מאוד נחמד. הוא כזה, הוא משתחווה כזה.
charm, my lady. אז ככה, היא שוב ככה לוחשת עלייך, אפילו שארווין לא ישמע. אתם פה לחפש אותה? יש לכם איזו משימה או משהו? זה קשור למבוך? כן, בטח. לא, באתי פה לעשות כיף. ואני כן רוצה להכיר את הגרנד סיבילר והמייד סיבילר, אז אם את רואה אותם, תגידי לי. אוקיי, אם אני אשמע משהו, אני אגיד. אוקיי, תודה. פספסתי, מי ניגש אלינו? שיהיה בכיף, והיא ככה חוזרת לחבורה שלה. מי ניגש אליך? בוני. Who's בוני? הגנבת. היא לא הגנבת? לא, הגנבת זה... לא הגנבת. הגנבת זה... נכון, נכון. הגנבת זה... אסביל רוזנר, זה בלק וייפר. נכון, בלק וייפר. אני לא זוכר מי זה. איזבל, איזבל. בוני היא אחת מה... ראיתם אותה? חלקכן נפגשתם איתה, היא אחת המלצריות ביונינג פורטל. היא סוג של המנהיגה הלא רשמית של חבורת דופלגנגר שמנסים לחיות חיים נורמליים. הבנתי. יש לנו פה הדדים. טראבל וואנס. אוקיי. מה החבורה שלה, מה אתה עושה? מידנייט אתם תמצאו אותה די רוקדת עם המגש בפינה שלה ותראו את רטט היא כישלון טוטלי כאילו היא מחזיקה את המגש, מחזיקה את הגבי היין אבל היא גם רוקדת במקום במקום לעמוד בצורה סטטית ולחכות לפקודות ואז היא מתפלט למעדון שלה, עזוב אותה באמת אוקיי, רגנר ישאל לו את אברוס בקשר הטלפתי האם יש שם שומרים באזור שלך? כן, יש שלושה שומרים אז אני לא יכול להגיע לבוא לשבור אותם? לא, אנחנו לא צריכים לשבור עדיין אברוס, אתה צריך שלושה שיחליפו שלושה שומרים בצורה זמנית? כנראה בתמורה לתשלום? רגע, אלה, מה רצית להגיד? מה אמרתי לפני רגע משהו בין מידנייט לשבור אותם ואז אבריל כזה לא לשבור אותם כן האמת שזה יהיה טוב אם יהיה להם החלפה אני בינתיים מחפש את זה אבל אני גם לא מצליח לעבור בדלת ואסור לי להתעסק יותר מדי עם דברים אז זה בפריצות קוסם, תרמה, זה מה שאתם תמיד עושים, משתמשים בקסם. אני לא יכול להטיל קסמים במצב הזה, אלא אם כן אני אהפוך להיות מוחשי, ואני כרגע לא בטוח שזה מה שאני רוצה להפוך. בהצלחה. אני בטוחה שתצליח עם מספיק זמן, יש לך שעה. רגע, אבריל רוצים להמשיך ללכת לאנשהו? שור, הם בזמן שמדברים... ימשיכו ללכת לזכור את האחוזה ויעברו לדלת הבאה בתור נעולה כן, אתה ניגש לדלת הזאת והיא נעולה וברגע שאתה ננסה אותה והיא קצת מקרקשת במסגרת שלה שני השומרים שלידך פשוט מישירים אליך מבט של משרי אימים ואומרים זה המשרד הפרטי של הלורד האורחים מבקשים לא להיכנס והם אומרים את זה בצורה הכי עדינה שהם יכולים, אתה יכול לשמוע את הטינה והאיום בזה. כמובן, לא התכוונתי לפגוע. רצינו פשוט, אני כאן ומלכת הגמדים, אבריל, רצינו פשוט לעשות סיור באחוזה היפה הזאת, והנחנו שכל מקום שאורחים לא אמורים להגיע, פשוט הדלתות יהיו סגורות, אין צורך להיות עוינים. הם מצמצמים את עיניהם אליך, אבל לא אומרים שום דבר נוסף. מעולה, אז אני מנסה את הדלת הבאה בתור. הגעת לחדר מיילים. תשאל את השומרים איך החדר אחרי שהופיע שם ברונטוזאו. כן, לא הולך לעשות את זה. תגיד למה אין שלטים באחוזה הזו, באזל. מעולה, אז אני סוגר את הדלת הזאת. זה חדר המיילים, שחיפשנו אותו קודם וכבר הסתדרנו. ואני אומר ואני הולך לדלת הבאה. What the fuck is this? רגע, שנייה. זו הדלת, מה לעזאזל ראיתי עכשיו? כן.
פותח. אנשים במעגל כמו בקטע סוטה. לא, זה ריקודי עם. יש שם אוסף של אנשים לבושים, כל מיני בגדי משרתים, כאלו ואחרים, וזה נראה שהם מנסים מהר לאכול את המעט שיש להם, וזה מין מרפסת קטנה סגורה, יש חלון מוגף בקצה השני שלה, וככה מסתכלים עליך, ברגע שתפתח הדלת ככה כולם עוצרים, מסתכלים עליך? אני מסתכל עליהם ואני סוגר את הדלת. אוקיי. לא, מה, זה היה מטריד. למידנייט פה יש דברים שהיא הביאה מלמעלה. את רואה את התנועה של מידנייט כזה? יכולה? אוקיי, אני חושב שכדאי שנחזור לרחובת הריקודים, אלא אם כן את מתחושקת, אלא אם כן חשקה נפשך באיזשהו משחק. אחד או שניים בחדר ההוא. או, בואי אני אראה לך, אני אומר ואני מתחיל להוביל אותך לחדר, ועל דרך כלל אני מנסה לפתוח את הדלת הזאת. אוקיי, דבר ראשון, הוא מוביל אותך לחדר סעודה בדרך כלל, הפעם רוב הדברים פשוט הוזזו הצידה, ויש פה 10 אנשים נראים לבושים בבגדים מכובדים, יושבים סביב השולחן ומשחקים 3 Dragon Anti, ולפי ה... לפי הכסף שמסתובב בשולחן, כנראה שאדם פשוט צריך שבוע עבודה כדי להיכנס למשחק. אוקיי, מה יש בחדר הזה? מימין? אוקיי, החדר מימין זה נראה כמו איזשהו סוג של סיטינג רום, יש פה קורסאות, ספות. גם פה יש שני שומרים, נראה שיש אחד שעומד כזה מדי פעם מביט בעצבנות לכיוון הארובה. יש פה כמה פורטרטים על הקירות, ואפילו יש פה בקבוק ארון עם כמה בקבוקי יין, וכמה ארגזים של כמה קופסאות קטנות בתוך הארון. כל החדר הזה מריח כמו עישון, כמו קטורת ובושם. מעולה. סליחה, יש פה שומר ליד הדלת, וגם פה יש איזשהו כמה צילים שיושבים, מעשנים, מדברים על הוולדו. אוקיי. הנה, מצאנו את החדר המשתיע, אם אחר כך נרצה ללכת לכאן, אני אומר ואני סוגר את הדלת. ומה יש בדלת האחרונה? אתה מפה, אתה רואה גם... את המטבח, נראה כמו יותר המטבח העיקרי, גם פה, למה אין לי פה אנשים? צריך להיות פה אנשים. אמור לראות. מי מכן את האוכל? הם מעסיקים רוחות רפאים. יש פה גם, לא כזה. יותר... נהיה, אני אביא אחד מלמעלה. לא! מישהו פה עושה טלפורטציה. יש פה כמה אנשים בבגדי משרתים וטבחים מכינים כל מיני אוכל. אוקיי, אז אני חוזר וסוגר את הדלת. אוקיי. בינתיים. אוקיי. אברוס. פאקינג שיט. ילד שאי אפשר לעבור, שיש לך שומרים שמסתכלים לך לתחת. מסתכל פה, אוקיי, בוא נראה. ומי אחראי לכמות השומרים הזאת? כן, זה כל כך לא פרופורציונלי, כאילו, אצלם שתי שומרים שיבדרו אחד בשני, שלושה, בוא תגזים עוד יותר. כן, יואל, זה שכל הזמן אומר את... פרישנס, מדיאל, עוד לא התחלתי, סבלנות. חתיכת טרול. מתחיל מפה, אני זז, אני רואה פה משהו מיוחד. אתה רואה פה משהו מיוחד. גלגל פרספשן, בחיסרון. אני יכול להתחיל לחפש פשוט בחדר? אני אתחיל לחפש בחדר דברים. כן, גלגל פרספשן בחיסרון. פרספשן, לא אינבסטיגיישן אם אני מחפש? אני מחפש, אני כאילו, ממש...
אוקיי, בסדר. רק בגלל שהגבול בין investigation ו-perception הוא כל כך דק. למען מזמן שקצת מעצבן. זה היה בחיסרון? לא, תגגל לו פעם. אל תחיסרון, נכון? לא, קונטרול. קונטרול, תמיד בלבן. בבא. אוקיי. כלבה מלקחת אותי. אתה שם לב שעל חלק גדול מהקיר הדרומי יש ציור דהוי שכנראה היה פה לפני הרבה זמן. אבל זה כל מה שאתה קולט. אני תקוע עם הדלת הזאת, אני צריך לחשוב איך... או שאנחנו צריכים לה... אם יש דרך שיפנו אותם זה יהיה טוב, או ש... אתה יודע מה? אני אשאל גם שאלה. לפי ה... אני אשתמש בנקודה שלי, לגבי הלמידה של האחוזה. האם אני יודע האם יש מעבר, או כאילו האם יש משהו מאחורי הקיר, למה אני לא יכול לסמן משהו? זה ב-X, לא? אצלי זה טילדה, אתה לא יודע איך אתם סידרתם את זה. אצלי זה X, אבל אתה יודע שהמקלדת על אנגלית ולא על עברית, כי זה רלוונטי. כן, אתה יכול לסדר את בעצמך, אז אולי שינית את זה. הנה, אוקיי. יש משהו מאחורי האזור הזה? הסיור למטה נעשה על ידי מידנט אברוס, נכון? כן. יש לו גם את המידע מהחיזיון של רגנר. נכון. גלגל, אני חושב היסטוריה, ביתרון. אוקיי. דבר ראשון, אין שום דבר מאחורי הקיר הזה. Basically, what you see here is what you get. ממה שחפרתם סביב המרתף, שלפי דעתך אתה נמצא במקום שאליו הגעתם מהצד השני קודם, מהצד השני של הקיר, אבל אתה זוכר שהחיזיון של רגנר ירד במדרגות, פנה ימינה, פנה ימינה שוב, הלך לכיוון הקיר, ואז הופיע בחדר אחר. אוקיי, אז זה צריך להיות בצבע הדאוי. סבבה. חזרנו ל... אוקיי. לשיר. רגע, אני רק אגיד להם את זה. מי? מה? אני לא מבין. מתנתקו ממני. אני רגע אסגור את זה. ואני אשתדל לעשות מעברים יותר מסודרים. שיר. רגע, מידנייט, מידנייט אתה לבד. מידנייט לבד? לא חושב, ראיתי שמידנייט עם כולם. מידנייט הוציא מתיק יד קטן של הפתק מקופל, תשים מתחת לעוגת שמרים, תפתח בעדינות את הדלת של המשרתים ותדחוף להם את הצלחת, תרגיש שמישהו לוקח את הצלחת ותחזיר את היד ותסגור את הדלת, ותלך משם. מה כתוב בפתק? אם המשרתים אוכלים ומוצאים את הפתק, כתוב על הפתק, אני פה ואני רוצה את החפצים שלי מדגות. רגע. בסוף הם ישאלו את מי שאני, הם ימצאו את מי, הם ימצאו את המייג' סיבילר לפני שאני אמצא אותו, כי הם יודעים איך הוא נראה. גלגל, גלגל פרספשן. אתה... כן, אתה פותח את זה ככה ומכניס עוגה פנימה וכאילו... יש כמה שניים. את כל הצלחת מתוקים, משאיר להם את הצלחת ומוציא את היד וסוגר את הדלת. כן, אז אתה מכניס את הצלחת פנימה ואתה מניח את זה לרצפה או שאתה מחכה שמישהו כך? לא. כאילו, הוא מחכה שמישהו יתפוס את זה. כן, אז אתה מכניס את הצלחת פנימה, יש איזה כמה שניות של המתנה, של כאילו, זה אמור לקרות כבר, ואז הצלחת קצת נחטפת לך מהיד, ואז אתה סוגר את הדלת, אתה שומע בפנים מלמולים, בעיקר מלמולים שמחים, ואז לבסוף כזה,
וזהו. עוד משהו? היא ניגשת ונעמדת ליד הציץ פה. אוקיי. מסתכלת על החברים. הם ככה מסתכלים עלייך כזה מבט מוזר של מה את עושה פה ילדה? אני מזכיר לך שיש לי זנב ואוזניים של חתול? כן. לא נראה שזה מזיז להם בשיט. היא מסתכלת עליהם, אני בורה לכם. למה? שאלת מה אני עושה, אני אומר לך. שאלתי גם למה. למה? שאלה מצוינת. כן. כי אתה לא נראה מאוד מוטרד שיש לי זנב. כבר ראיתי יצורים עם זנב. בצורה שלי? ועכשיו היא באמת מתעניינת. כאילו, באמת? ראיתי כבר כל מיני יצורים עם זנב, ראיתי כל מיני יצורים עם פרווה. לא... לא מיוחדת, כמו שחשבת. אם ציפית שהצורה שלך בלבד תדריד אותי, אז לא. לא, אבל אמרת שראית יצורים עם זנב, עם פרווה. האם ראית כמוני? הוא לרגע כנראה מסקרנות ומשעמום מקדיש לזה רגע מחשבה? לא נראה לי שבדיוק. לא טבעיים, זאת אומרת. מה זאת אומרת לא טבעיים? יש קללות. לא, אני פשוט אבוריישן, אז אני מחפש את עוד כמוני. בהצלחה. רק תעשי זה במקום אחר, הכניסה למרתף אסורה. למה? כי זה מקום פרטי של האדונים. זה הופך את זה. את נמצאת בווילה פרטית, אז חלק מהאזורים הם פרטיים. יש בזה הרבה היגיון, באמת. אין בזה שום היגיון. ואז אחד ככה נשען קדימה מעלייך, לא מתקרב יותר מדי, אבל עדיין מנסה להיות מאיים. שו. אני מסתכלת עליו עם חיוך עם כל הניבים בחוץ כזה. אני מבטיחה לך, אני הדבר יותר מפחיד ממך. אפילו שאני קטן אמיר. גט. אני הולכת לשוקרים גט ולחום השם מתחילה את כל השיח. אז אם היא הולכת כזה לכאן להסתכל עליהם, אז הם גם כאלה ככה מסתכלים עליך, מסתכלים על השומרים אחרים. Fuck this, I'm not doing this. ומה אבריל ורגנר עושים? זה נעלה לאזור של הריקודים? בהחלט. ונעלה למעלה. מה עם שיר? מה עם שיר? אתם לא מבינים כמה מנהיגת מתוחכמת. היא מבססת אלבי. אלבי. כל השומרים ראו איפה היא הייתה. בכל זמן נתון. יש לי הרגת שנעלה. מה אתם רוצים לעשות למעלה? ולמה הכל נתקע לי? אז אתם מעוניינים תחשבו אולי בריקוד? עכשיו יש לנו קצת זמן עד ש... מעולה, כי אם היית מסרבת לי פעם שלישית, האגו שלי באמת היה נפגע. שלישית? רק שנייה. I need to reload, this might kick you out. זה לא מה שדילגת עליי, כי היה לך משהו שלא ראית. מה? דילגת עליי אחרי מידנייט. לא, עברתי פשוט לעבור ידנית בין האנשים. אוקיי. אז רגנר ואברי למעלה, פשוט מעבירים את הזמן? כן, רוקדים. מה שיר עושה? שיר, אחרי שהיא... לפי מה שזה נראה, לשאול כמה הצלים על המייג'ר, על המייג' והגרנד סיבלר, לא כל כך חזר, פונה לאחד השומרים ואומרת לו, תגיד, הגרנד סיבלר והמייג' סיבלר הגיעו כבר? לא יודע, אולי... אני לא יודע. אתה יודע אם החליפו את מי שהיה בכניסה מאז שהתחילו? הם התחילו לפני פחות משעה, למה שיחליפו מישהו? אוקיי, אני אשאל אותם. ביי.
אתה... היא עומדת למטה לשאול בכניסה את השני שומרים. ראית את זה? כי למטה. במקום לשאול יותר מדי... לא, אבל היא גם רוצה... זה צריך לעשות גם את החיפוש עם האציל והכל, זה בנייה של... זה, היא רוצה לראות אותם. זה בנייה של סיפור. מה, צריך להקנות מציאות מדומה ליצורים. אוקיי, לך לכניסה. אני אתן תשומת לב לאברוס. אוקיי, אברוס, תם עיניים. מתחבר לסנס שהוא קיבל ממידנייט. מה אני מרגיש? מזכיר את עובר קירות. זה עובר קירות עד רמה מסוימת, בדיוק. עד רמה מסוימת, אני לא משקר, אני מדגיש. כן, דגש על עד רמה מסוימת. עד רמה מסוימת. אני רואה את הטקסט מגולגל למעלה. נכון, אני מוחק את הדברים שלא מעניינים אותי. One foot of stone, one inch of common metal, a thin sheet of lead, or three feet of wood or dirt. אתה מסתכל, אתה מנסה לחוות לכיוון הקיר, ואתה לא מרגיש לו. שזה אומר לך? זה אומר לך? אחד משני דברים. כן, לא שם, או שזה. אבל החיזיון, רגנר, אני מתייעץ איתך, אתה חווית את החיזיון, נכון? יופי. אתה שירדת במרתף, זה הימינה ימינה, נכון? יופי. כן. וכתבתי מהר, אני לא זוכר את מה בדיוק היה. אוקיי, אז אני עכשיו במרתף יין, מפתיע, עומד מול הקיר הזה. אני חושב שזה זה, אני לא מרגיש, אני לא יכול להטיל קסמים, which is a problem. אני מניח כמה זמן אתה יכול להמתין שם? ארבעים ושבע דקות? פשוט ננסה להמתין עד שנביא את ה... זה לא המומחיות שלי להתגנב פה, אבל אני אנסה לבדוק, אני אראה עוד פעם עם הדלת ואני אתחיל... אני אתחיל לחפש מתגים סודיים בחדר. שור. זה מה שאני אעשה. או זה או שתנסה למצוא לו דרך חלופית להגיע לשם, אורות שאני בספק אם תהיה לשם דרך חלופית. אני תמיד מציע איזה ברונטו באיזה חדר בהפתעה, אז עם שוש השמרים. אני יכול, תקשיב, יש לי פאס וול, אני יכול לפאקינג לפתוח. אוקיי? אני יכול, אם אני צריך, אני יכול לשבור ולפתוח מעבר. אבל אתה לא רוצה. אבל אני לא רוצה. אם אני מזמן ברונטו, מזמן את ברונטו באיזה חדר, השומרים יגיעו, לא? המסיבה תסתיים. המסיבה גם תסתיים, אנחנו לא, אנחנו צריכים ש... גם אנחנו צריכים שהבחור יגיע ויראה את זה, אנחנו לא יכולים סתם להציר את ה... את הזה שלנו. אוקיי? מדת, למה את כל כך רוצה לזמן ברונטו? בשביל מה דחוף לך הדבר הזה? לא מפסיקה להציע את זה. כי זה משהו שרואים וזה גדול? אני מתחרט ששאלתי. היא אומרת זה בכל מול השומרים? רגע, מה היא אומרת מול השומרים? הוא שואל אותה למה ברונטו, ובלי להגיד את כל השיחה היא מסתכלת על השומרים. כי זה משהו גדול ושרואים אותו? כן, אבל זה... את יודעת, בפעם הבאה שאני יוצא להרפתקה, אולי כדאי שנחשוב על משהו קצת שונה. אני אומר, כאילו אני בכלל מדבר על משהו אחר. בואו נגוון את הטקטיקות שלנו מרק ברונטוזאורוס לאולי גם טירקס מתישהו. כן, אולי נרחיב קצת את האופקים. מה, אין לי שום בעיה לזמן לך עכשיו 16 חולדות אם אתה רוצה, או רפטורים קטנים? אבל נראה לי זה יעשה הרבה יותר בלגן מברונטו אחד. לא משנה. טוב. אז שאלה אם מישהו יש לו עכשיו תוכנית. מה לעשות?
או שפשוט נעביר את הזמן ונקווה שנמצא את ה... אני יכולה לצאת מהמסיבה ולבוא דרך הקיר מהצד השני, פשוט לחפור אותו החוצה. זה יכלול לעשות לו נזק והרבה רעש. אבל זה לא משהו שמוהם. אנחנו צריכים למצוא את אברי. אסוויל. אנחנו צריכים למצוא אותה. אני תמיד יכולה לבטל פה את הלחש איסור ולהתחיל להשתגר ולשגר את כל מה שצריך לאיפה שצריך. בוא נחכה שיהיה לנו 10 דקות. בבקשה תמצאו אותה כדי שאנחנו... כן, אני מחפשת אותה. במקרה, ואני צריך גם אולי משהו שיסח את השומרים, אז בבקשה שתהיה הסחה לא נוראית מדי ולא ברורה מדי, מידנייט. אז מידנייט, אחברושים? לא, אחברושים כבר עשית, משהו אחר. מה עוד אפשר לעשות? אתה רואה, שומרים שלא יודעים שמידנייט מטלפתית, רואים את החיוך של מידנייט? יא, מבושה. אז שירי רואה את למטה לדבר עם השומרים בכניסה? כן, שואת אותם, ראיתם במקרה את טריסבן אירנליס או את פלריאון נורקווינל? מגיעים כבר? הגרנד סיבלר והמייד סיבלר? כן, אמרו לי שהם יהיו פה ורציתי לפגוש אותם. כן, הם ברשימה, אני ככה מסתכל, הוא נותן לך צ'פחלה, הוא שומר של האדום, הוא לקח את הרשימה וככה מסתכל עליה. כן, שניהם ברשימה, גם טוגון בראון הם ברשימה, אם מעניין אותך. לא יודע, סיפרו לי שאין סיכוי שהוא מגיע, אבל אני רציתי לפגוש את השניים האחרים. טריסבן כבר נכנס. אדון נורק מנהל עוד לא. אתה יכול לומר לי איך הוא נראה? כי ממש רציתי לפגוש אותו ואף פעם לא עשיתי את זה. הוא מתאר לך גבר אנושי לבוש במדים, יחסית בנאדם גדול, מבוגר בין איזה 50 פלוס, שיער יחסית בלונדיני כהה עם זריקת לבן בו, הוא עדיין חסון ובריא לגילו, והוא לבוש במדי א' כאלה כחולים יפים. שיר כזה, שיר משדר את התיאור שלו לכולם. מישהו ראה אותו? אף אחד מכם לא ראיתם אותו. אם תראו אותו תגידו לי. תודה, ביי שומר. אני עושה מיין. אני מסתכלת על השומרים שלידי ואומרת, האם ראיתם מישהו במדים כחולים? השומר הבכיר הזה, כן, הוא הסתובב פה קודם. אתה יודע לאן הוא הולך? וואו, אחי, יש איזה יותר אלבון? השומר הבכיר הזה. בוא נקרא לרמטכ"ל, הבחור שמתאים. הבחור שיש לו אוכל על הכתפיים. אני כן מבין את השני שין גימלים ממגב פה, שלא אכפת להם מהרמטכ"ל של צה"ל, כאילו... למעט, כשמסתכלים פה על כל השומרים, אתם מדברים איתם, אתם יכולים לראות שהם כנראה פה כי משלמים להם טוב, למרות שזה נראה להם המטלה, זאת אומרת, לפחות הכמות פה נראית להם מגוחכת בגודלה, ושהם היו מעדיפים לעשות הרבה דברים אחרים, אבל משלמים להם טוב, אז כנראה שהם פה. כולם משדרים טון של חוסר אכפתיות. אז השומר אומר לך, כן, הוא הסתובב פה ואז הלך לאנשהו, לא יודע בדיוק לאן. אני עונה לאבר, שכיר החרב טיפשים, עזוב. בכל. זה מידנייט גם משוגעת. רגנר ואבריל עושים משהו אחר? משהו מעניין? אני לא חושב שמידנייט משוגעת, אברוס. יש שם מישהו למעלה שחיפשנו ואנחנו מזהים באולם ריקודים? לא. אוקיי. זה נשמע שחיפשנו כאן ברוב המקומות, אם הוא היה כאן במקום, אבל בואי נלך לראות עוד קצת. אחרי שאנחנו מסיימים לרקוד, אפשר לנסות לפתוח את הדלת הזאת. אתם ניגשים לקצה הדלת, ופותחים אותה, ויוצאים החוצה.
אתם נמצאים במרפסת קטנה. אתה עושה ככה וככה. גם פה יש שומרים שנראים שבעיקר עומדים נשענים על המעקה, מסתכלים מסביב, ומה שאתם רואים מסביב פה זה את החצר, את החצר המערבית של הווילה. מרפסת הזאת הולכת סביב כל אולם הריקודים, ולמטה אתם רואים את החצר, יש הרבה דשא, שבילים, פרחים, עצים, והוקמו מספר אוהלים פה ושם, מפוזרים בחצר. יש אנשים, בעיקר אנשים נראים יחסית פשוטים, פחות אצילים, הולכים פה ושם. נראה שתחת לאוהלים יש כל מיני משחקים או מטעמים, ופה ושם גם מסתובבים פייטנים שמנגנים בכל מיני כלים, מין כזה סטייט פייר כזה לאנשים פשוטי היכולת. לא, ממש נחמד פה בחוץ. כן, אני אומר, כן, בואי נעשה איזושהי הליכה קלה. אני אומר, ובינתיים אני מתחיל לחפש, לראות אם אני רואה את הבחור שאנחנו מחפשים עם המדים הכחולים. אולי כשאני משקיף עליו בחצר, אולי בתור שומר כאן. כן, בוא נזיז גם את אבריל. יש פה כמובן שומרים, ואז אתה רואה פה קצת... הקירות פה קצת מסתירים את זה, אבל יש מדרגות למטה. Let's see. ז'יפ. וופ. אוקיי. וואו, זה יפה. כן. שנייה, אני רק רוצה את זה כאן. רן, כמה זמן ייקח לסדר באמת את האוברלי? אם הוא יעשה שיתוף, אם שחרר יעשה שיתוף כי הוא זז עם הדמות של אבריל? זה יהיה בלגן. טוב, אז אני מדי פעם פשוט נשלח תמונות של המקום. נשלח סקרין שוט. אוקיי, אז ממשיכים לטייל כאן באזור ולראות אם אנחנו נמצא את האיש שאנחנו מחפשים. חכה שנייה. אסבל. איפה שמתי איזה... אוי, נמצא את אסבל באזור. כן. כן, אם תלחצו אלט אתם תמצאו אותה בקלות. אני רואה אותה. יפה. כן, אז את... איפה אתה עומד עכשיו? כרגע אני כאן. אתה עומד על מישהו. לא, הוא עומד עליי כבר, אני גמד. כן, אז אתם מסתובבים קצת בחוץ ואתם רואים מה שנראה כמו הגרנד סיבילר מדבר עם אסבל רוזנר, והוא ככה לבוש בחליפה הכחולה היפה שלו, והיא בסמלה די מרשימה. אוקיי, אז אני פשוט אעביר בקשר המוחי. או שאני לא? תרגיש חופשי להמשיך. אוקיי, אז אני פשוט אעביר בקשר המוחי. שיר, אני חושב שמצאנו את מי שאת מחפשת בגינה. מה... מה אברוס עושה? אני בטעות הטלתי שאדו בלייד. אוקיי, חשבתי שאתה עובד את הרינקריטי. יאללה, everyone, roll for initiative. הוא עשה אברוס, החליט שאני מס לו, הוא פשוט דוקר את השומרים. קבלו בלייד דאנסר בתוך המרתף שלכם. שני להבים, שומרים. בלתי נראה. אוקיי, כן. הוא לא הבין, לא, אני לא הייתי יכול לעשות כלום בשלב, אבל אני צריך להבריד את זה, להתחיל לתקוף, ואז הם יראו אותי גם. Which is fine on his own. בכל מקרה, טוב, אני בטוח שאמור להיות פה דלת, אבל... אז רק אתה עם הקיר מוחשי? אני, כן, אני אתחיל לבדוק את הקיר הזה. אני אתחיל לבדוק ספציפית את הקיר הזה, ואני אלמד כל... מה אתה מנסה לעשות? אוקיי. הקיר הזה יש עליו תמונה, נכון? יש עליו איזשהו ציור דהוי שקשה לך להבין מה היה בו. אוקיי, אני מנסה
לבדוק מאחורי הציור, כאילו להסתכל מסביב מאחוריו. לא, זה לא ציור במסגרת תלוי על הקיר, זה מישהו צייר, כן, זה פרסקו, מישהו צייר על הקיר. הבנתי. היה ציור על הקיר בזה שאתה ראית? הקיר שעברת? החיזיון של רגנר היה מהיר מדי בשביל להבחין ומשהו כזה. אתה זוכר איך אני מוצאת קירות בלתי נראים? אני נוגע בקיר, אני מנסה להתחיל לגעת בקיר ולחפש האם יש משהו מוזר בכל הפרינציפ הזה. כאילו, אשליות, נקודות שצריכות, שזזות טיפה, כל דבר כזה. סבבה, גרגל כפסרי בחיסרון. אין בעיה. שיטה של שיר פועלת, כי גם אם אתה נכשל, אתה פשוט אף לצד השני ואולי נופל לבור למותך. שוב. הוצאתי פעמיים, אז Natural One. כן, שוב. שוב. שני. עוד פעם. Again. אך זה השלום שבו אירן פשוט מטריל את הלואן ופשוט מטריל את דברים ללא מטרה. אולי קצת. הקנים לגלגל סתם זה לא להטריל. לא, זה כנראה כדי לדעת כמה זמן לוקח לו. שוב. אגן! כל עניין של טיימינג. שוב. אלון, תלמד לגלגל, מה יהיה? הוא עולה, סיסטמטית הוא עולה. שוב. אנחנו במגמת עלייה, אנשים. כבר לא. אנחנו, אולי יהיה פה בלקרב, רק תחשב תוציא 17 ואז 15 ואז 4 וזה יהיה נפלא. שוב. תמשיך עד שאני מלך לעצור. אוקיי. רגע, אני לא עסיק לראות את התוצאות ככה. אוקיי, תמשיך. יש לך מזל שהוא לא יצר מקרו לזה. עצור. 95, רגע. 19 ו-16, פאק. נו, לא רע. לא מספיק טוב. בינתיים... הוא חושש תוציא 40. מה שיר ומידנט עושות? מי זזה לכיוון איפה שהשומרים של המדרגות ופשוט נעמדת שם. כזה ככה, בא אליהם כזה, שומרים ומידנט ככה, נעמדת ככה מולם כזה, לאדם? רגע, מה אתם עושים עם החיילים הבריטים שאתה נעמד ליד החייל הבריטי? אז נראה לי שאחד כאן מסתכל עלייך וכאן מנסה לא לתת לך את העונג של עצומת לב ואז מסתכל עלייך שוב ועם האצבע פשוט דוחף לך את הראש קצת. היא מזיזה את הראש, מחזירה ואומרת, תה, אני צריכה לעמוד פה בשביל שאני אהיה הסחת דעת. אתה יודע מה מפריע לי להיות הסחת דעת? הוא ככה, תראות כזה. אוקיי, על בית, סחת דעת ממה? שיגידו לי, אני אהפוך למשהו מפלצתי וכל השומרים ירוצו אליי. אז בגלל זה אני צריכה להיות במקום מרכזי. יואל, what the fuck? את הופכת למשהו מפלצתי? אני מפלצת? אתה לא רואה? הנה, זנב. כן, לכמה חברים חתומים שלי זנב, אז מה? הוא לא יאמין למה שאני אומר. לכמה חברים חתומים שלי זנב, אז מה? באמת? כן. איזה חברים יש לך טובים עם זנב? אף פעם לא ראית. רגע. לפני שאני שואלת אותך את זה, זו שאלה קצת אישית, אז אני אשאל אותך משהו קודם. איך קוראים לך? שולף שם אקראי. שם אקראי, זה שמי. אתם always go for ג'ון סמית. ג'ון דו. אל תשכח, אם אתה צריך איש צבא, תקרא לו ג'נרל ג'ו. תקראי לי גריס, אוקיי? אוקיי, גריס. אני מידנייט. אוקיי. אז איזה חברים כן יש עם זנב? אף פעם לא ראית זדים בחיים שלך? בני דרקון? בני דרקון? עכשיו אפילו פגשתי, אני מכיר טבקסי אחד. טבקסי? יש שם זנב? כן. קול. איך שומרים על שיווי משקל? עושה ככה, מרימה רגל אחת ועם הזנב מותחת לשנייה, ככה רואה? בדיוק.
יש את הצורה הכלבית של מידנייט מגיעה. מה שהיא עושה? מה שהיא עושה? שהיא אומרת, יופי נפלא, כשהוא אומר שהוא מצא אותם, נכון? שחר? כן, הוא עושה כן עם הראש, הבנתי. פשוט הולכת לכיוון פה ו... איך מגיעים לחצר? אתה יודע, ארווין? אני לא טועה, זה... אנחנו מסתכלים סביב. לא, אני לא זוכר. אני חושב ש... אוקיי. לא זוכר מתי. היא פונה למי שעומד לדע... סליחי, דעת איך מגיעים לחצר? זה הכי מהירה, זה פה דרך המחסן גינון, אבל זה מלוכלך. אני מקומך הייתי עולה לקומה השנייה ויורד במדרגות. ארווין, אכפת לך מלכלוך, אני יכולה להעלים אותו. אוקיי, מה שתגידי? אוקיי, בוא. היא פשוט חותכת. זה פה. לא, זה, זה פה. זה כאן. זה פה. אוקיי. בוא. רגע, איזה כיוון אחרי שנכנסים? ימין או קדימה? השומר כאן נענח ופותח לך דלת. תודה. ואז פשוט עושה פרזנטיישן על עצמה, פרזנטיישן על ארווין. הנה, אנחנו נקיים מאבק. אוקיי, רגע. רגע ואבריל. אני אגיד, טוב, אני מניח ששתך לדבר איתם, בואי. אנחנו יכולים להתחיל to mingle, ואני אומר, ואני הולך סתם הולך לזרים רנדומליים. רבותיי, יש לכם את הכבוד להכיר את אבריל מלארקין, הראשונה לשמה, מלכת הגמדים לעתיד, היורשת העתידית. שנייה. לפחות תלמד את התואר שלה כמו שצריך. לא, אצלנו יש מלכת גמדים כי אנחנו לא גזענים וזהו, זה מה שאנחנו נותנים. אז אחד האציל לוחס את היד לכבוד רב. מלארקין, זה נשמע לי מאוד מוכר. איפה זה נשמע לי? מאיפה זה מוכר לי? אני לא מניחה שפגשת יותר מדי מאיתנו. אבל השם הזה מוכר לי מאיפשהו. ספרי ההיסטוריה? את מגיעה מארץ רחוקה? לא, מפה. מלארקין, מפה? הייתי בטוח שאני מכיר את כל המשפחות המלכותיות. אם השם מוכר לך, אתה בטח מכיר מישהו מהמשפחה שלי. אוקיי, מה שלומך? מה של המשפחה? צ'יט שאט אינסיוז, אני רק רוצה לסיים עם אברוס. אתה יודע מה? תגלגל לי 100 קוף 20. 100 קוף 20, זהו, התייאש ממך. השאלה היא אם ערן מחכה ל-100 או ערן מחכה כאילו ל-20 או ל-20. אני מחכה לתוצאה מאוד מסוימת שקשה להשיג ככה סתם. 17-19. השאלה היא, יכול להיות שהוא מחכה לתוצאה שהיא אוסף של שני גלגולים. נכון. כנראה. 15-16? לא. יש שני 19 ברצף. לא, זה צריך לבטא שם. זהו, אבל הם לא באותו זוג. לא, כן. איפה? הנה, באמצע, כן. תורה חמישית, 6-12, 7-19-19. כן, אבל זה 6-12, 7-19 ו-19-7. נכון. אתה סתם קטנוני. זהו, אני תוהה עכשיו אם... כן, בזמן ש... השעות נוקפות. הקשר הטלפתי פג. חדש? זה יפו... אם פג אז... יש לך שתי שניות. אברוס מבלה כמה וכמה זמן, הוא יודע שיש שם משהו, הוא פשוט לא מצליח לחדור את החידה הזאת. עד שבמזל, אחרי 3/4 שעה בערך, שכולם ככה מינגלינג, עוברים, מדברים, אוכלים, מאפים כזה, מחכים לאיזושהי תשובה. עד שאתה לא מוצא את הדרך, אתה לא מוצא את המתג. אתה לא מוצא מה קרה עם הציור הזה, אתה לא מבין. אבל באיזשהו שלב אתה פשוט, אני מניח, מתייאש בצורתך הגזית ואתה מגלה שחלק ממך עובר מתחת לקיר.
ופה אנחנו נסיים. טום טום טום. זאת אומרת, אנחנו רואים ככה, אנחנו רואים ככה גסיוס אברוס ככה מתיישב, הוא כולו ככה ענן אדים בלי נראה כזה וופטינג אוף, ואז חלק כזה מתחת לארון יין, חלק מתחת לחביות, וחלק עובר מתחת לקיר. אמרתי לך לך בסדקים. שאלתי אותך אם הקיר מוחשי או לא. נגעתי בקיר. הקיר מוחשי. אתה לא צריך רק לגעת בקיר, אתה צריך למרוח את כל הגוף שלך על כל סנטימטר אתה אמור לעשות ככה, גלגל. Next time you're a gas, fling yourself at a wall. תחשוב, תדמיין שאתה צריך לבדוק את זה כמו גרולר של צבע שעובר על כל נקודה אפשרית. וזה פחת על מה שהוא עשה. זה פחת על מה שהוא עשה. יפה. אוקיי, זהו להיום. התקדמנו, ייי! התקדמות! עברנו את המחסום השלישי! אתם כזה שומעים באיזשהו שלב כזה, אמא של הדבר, אני לא מאמין, אני אמצא את זה, אתם תראו, אני אשרוף את המקום הזה, אני אביא את הדינור, רגע, וואט דה פאק! לא, אבל אז כזה, באיזשהו שלב הם מולים אפילו תקטעים, וכזה, מה? מה אמרת? I can't hear anything. הוא הטיל את זה רגע לפני שהוא עשה גאלס פורם. נכון, הוא היה שם הרבה זמן למטה. אז לא 3/4 שעה, הוא איזה 50 ומשהו דקות. אוקיי. עוד רגע ואתה לא גז, בהצלחה. שנסיים? בהחלט. אני פשוט שואל את עצמי בתור מידנייט, ברגע שניתק הקשר הטלפתי, אני אומר ש... בראש של מינה, האם זה אומר שאני יכולה להתחיל לעשות בלגן או לא? ו-on that bombshell, תודה רבה למי שצפה, להתראות פעם הבאה, ביי! ביי ביי!